מקדש לעילוי נשמת יהודה בן מיכל, יוסף בן סיטריה, אברהם בן יפה, להנמיך קצת, אברהם בן יפה, לא יודע מה כתוב כאן, לולט, ליולט, ויולט, ויולט בת לולו, ולהבדיל לרפואת לירון בת רחל, שרה בת רחל, אליאן בת לירון, מיכל בת לירון, טלי בת ליד, דוד בן שמחה, אברהם אהרון בן גאולה, אלון פז בן חווה, אפרים בן מאיר וג'נט, ונפתלי בן בתיה. להצלחה ולישועה בכל ושלום בית למיכאל ולירון, משפחת בן נתנאל. ברוך השם. יותר ארוך מההלל של הבוקר זה היה. הלל גמור. הלל גמור, מושלם בברכה. טוב, בצערנו הרב, יש היום הרבה בקשות של הרבה אנשים שלא מרגישים טוב. אבל, טוב. אני הגעתי בחסדי השם היום לארץ. דברים שהיו קלים, היום הם קשים מאוד, ועוד בדיקה, ועוד בדיקה, ועוד ציוד, ועוד ציוד. לא גומרים עם הצרה הזאת כבר שנתיים, כל פעם שנראה שאתה מתחיל ככה להשתחרר, הקדוש ברוך הוא מיד נותן לך סטירה, שב, אין לך לאן לברוח, שב, אתה לא תברח. כולם חושבים, נו, אולי יהיה איזה נס, נברח מזה, אבל אני רואה שהקדוש ברוך הוא הפעם נחוש בדעתו ללמד אותנו בדרך הקשה, שנאמר מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. אם היה אפשר, הייתי מוסיף את זה לפרקי אבות. יש כמה משפטים חילוניים שהם באמת בנויים על עיקרון מהגמרא, כן? גמרא יש לה משפטים דומים, אבל אם היה אפשר, הייתי מכניס את זה לפרקי אבות שהחילונים התעניינו קצת. אחד מהם זה צוחק מי שצוחק אחרון. מכירים את המשפט הזה? זה לא משנה מי צוחק כרגע. זה משנה מי יצחק בסוף. אנחנו, כמו שאמרתי, מתקרבים כבר לאוטוטו, עוד שלושה חודשים, זה כבר יש שנתיים של המגפה הזאת. יש, עיקר הנזק של המגפה זה לא רק, לצערנו, אותם 8,200 שנפטרו פה, ועוד כמה אלפים שנפטרו באמריקה, ועוד כמה אלפים באנגליה, ובשאר מקומות, לא יודע בדיוק כמה, אולי 15-20 אלף קורבנות יש מהעם היהודי, אבל חוץ מזה יש בעיה לא פחות חמורה, זה השנאת חינם שזה גרם בעם. שנאת חינם כזאת, אם היום היה בית מקדש, הוא לא רק היה נחרב, הוא היה נחרב בצורה נוראית. כי מה שהיה לפני 2000 שנה לא מתקרב לשנאת חינם שהיה עכשיו בסושיאל מדיה, במדיה החברתית, בכללות ובגידופים ובמלחמות, כן חיסונים, לא חיסונים, גידופים של רבנים, איומים ברצח, קריאת שמות, וזה לא אחד, שניים, אני אדבר לכם במאות אלפים כל חודש, בלי סוף, דברים שמאוד מאוד מצערים את הקדוש ברוך הוא. היה לנו ניסיון ונכשלנו בו בגדול. מאוד מאוד נכשלנו, לצערי הרב. וממשיכים להיכשל ולא מפיקים לקחים. ממשיכים. תראו, אחד הדברים, לאורך כל הדורות, אתם יודעים, כבר בגמרא אנחנו רואים שיש בלי סוף מחלוקות. אין דף בשס בלי מחלוקות. עכשיו, תדעו לכם שהמחלוקות שאתם רואים בשס זה לא אחוז מכמות המחלוקות שהיו. איזה מחלוקות נכנסו לש"ס? רק מחלוקות שהן שקולות 50-50. שאפשר לפסוק גם ככה, גם ככה, ושניהם אמת. למשל, יש מחלוקת ידועה, רבי עקיבא ורבי טרפון. גזל לאחד מחמישה ולא זוכר למי. לך עכשיו תמצא, אתה רוצה עכשיו להשיב את העבדה, באת למכון כושר, יש חמישה גברים מתלבשים, לפני שהם התלבשו, המכנסיים שלהם היו תלויים, כנסת באחד המכנסיים את היד, גזלת 100 דולר. ברחת, פתאום
המצפון שלך התחיל לעבוד. מה, אני גנב בזוי, איפה הידרדרתי? אני חייב ללכת לעשות תשובה. החזר, רץ בריצה חזרה למכון כושר, נכנס, עומדים לך חמישה, כולם חסידים, פאות, זקנים, ועכשיו אתה אומר, חבר'ה, אני מצטער, אני את חטאי מזכיר אני היום, גזלתי לאחד מכם את $100 האלה, ואני לא יודע, כולכם לבושים שחור לבן, אני לא יודע מי ממכם גזלתי. ומה נעשה שנפל על חמישה נוכלים, ואמרו לו, כל אחד אומר אני, אחד מהם לא נוכל, כי אחד מהם באמת נגזל, ארבעה נוכלים, כולם אומרים אני, לי גזלת. עכשיו שאלה, מה עושים עכשיו? אם עכשיו יגיד, מה זה פה? אני יודע שגזלתי לאחד, יש כאן ארבעה רמאים, מה בגללכם אני אפסיד 500 עכשיו? הנה $100, מי שזה שלו, שייקח. מי קפץ ולקח? אחד מארבעה נוכלים. האם החזרת את הגזלה לזה שגזלת ממנו? לא. אז זאת אפשרות אחת. מה הדין? ישים את זה בין החמישה, שישברו אחד לשני את השיניים. דעה השנייה, אין כזה דבר. חייב לתת לכל אחד 100 כדי לצאת לידי חובה. רק ככה תשיב את הגזלה. וארבעה אחרים ייתנו את הדין, אז שגזלו אותך. אבל אתה, את שלך עשית. זה באחד מחמישה, וגם בסכום קטן, נגיד $20. לא נורא, כפרת עוונו, הפסדתי $80. מה אם עכשיו זה קרה באצטדיון של 20,000 איש? היה איזה כנס של אחד מהארגונים, הביאו לשם 20,000 איש, ואתה קייסת איזה מישהו, ועכשיו התברבבו כולם. שור אחד של הקדש, פרה אחת של הקדש התערבבה בין 1,000, כולם הקדש. עשת $1,000,000. אמרת, הפרה הזאת היא מוקדשת, ועכשיו לא שמת לב, היא התערבבה, ועכשיו כולם דומות, חומות, לבנות כאלה, מעורבבה. איזה מהם זה היה? יש לך עכשיו 1,000 פרות באחו. כל אחת שווה, נגיד, אני יודע מה, 10,000 שקלים. 1,000 עכשיו פרות, כולם אתה צריך לתת להקדש, אתה לא יכול ליהנות מהם. אולי זה זאת, אולי זה זאת, בעיה. אז עכשיו, אם זה חמישה, ניחה, 20,000, מה עכשיו, תיתן לכל אחד $100? זה מציאותי. זה קשה מאוד. זה מחלוקת מאוד קשה. מה באמת צריך להיות הדין? כי אין לך פתרון. עד שהוא יבוא המשיח, לא נדע באמת מה האמת. דרך אגב... סליחה רגע, אי אפשר לתת צדקה כנגד $100 הזה ושיתכפר לי, אז מה שעשיתי? זה אפשר, אתה יודע מתי לעשות? כשאדם חוזר בתשובה, הוא לא זוכר את כל אלה שהוא גזל מהם, לפני 10 שנים, 20 שנה, אפילו לא זוכר את הגזלות. אז אני אומר לאנשים, אמנם בספרים כתוב שהוא יעשה צורכי רבים, ושיתפלל שאלה שנגזלו ממנו, ייהנו מזה. אבל אני אומר, מחילה מכבודם של החכמים, אני אפר לרגליהם, אבל אני, ההיגיון הטיפשי שלי אומר, שזה לא יועיל בכלום. כי נגיד שעכשיו גזלת ממישהו $1,000 וקנית כיסאות $1,000 ושמת אותם בכותל. ואותו אחד שגזלת ממנו $1,000 בא וישב על הכיסא 2 דקות. זה מחפר על $1,000? נגיד שהשם זימן, שהוא בא וישב על הכיסא. זה לא מחפר על $1,000. תשאל אותו, מה היית מעדיף? לשבת 2 דקות על הכיסא שלי עכשיו בכותל? או לקבל את $1,000 חזרה? מה הוא היה עונה? מה, אתה משווה את זה לזה? אז אני לא מבין כל כך מה הם אומרים, אני לא זכיתי להבין. זה המקצוע, אבל לא צריך להבין. זה המקצוע שלו, לא צריך להבין. מה זה המקצוע שלו? זה כל הזמן. לא, יש מחלקה בגיהנום מיוחדת לבעלי מקצוע כאלה. בעצם זה גם בעיה, כי אין אפילו גיהנום לא יכול לחפר על גזל, זה הבעיה. על שאר עבירות הגיהנום מחפר, אבל על גזל צריכים להתגלגל ולהחזיר, זה בעיה. אתה מדבר על תקנת השווים, זה משהו אחר. זה, אני אסביר לך מה אתה מדבר. עכשיו בן אדם בא, גנב בורג, בא לבניין שבונים שם פה, בונים עכשיו הרבה בניינים פה, נגיד יש בניין 40 קומות, וראה שם קרשים, וגנב בורג. כמה זה עולה? שקל נגיד, בורג ארוך וזה, שקל. לקח אותו, השתמש בו בסוכה, נגיד. עכשיו, הוא פתאום רוצה לעשות תשובה, אומר, מה, אני לא מתבייש, גונב בורג, מה? הוא בא, מי הקבלן פה? אומרים, זה איציק, בוא איציק. אני גזלתי ממך בורג,
ואני כבר השתמשתי, לא סוכה, שמתי אותו בבניין של 40 קומות. אחד הברגים זה הבורג שלך. אני רוצה עכשיו לשלם לך על הבורג הזה. כמה זה עולה, נגיד? שקל? הנה, כך שקל. ההוא יצא איש קשוח וקפדן, אומר לו, אתה גזלת ממני בורג, אני אלמד אותך לקח. אני רוצה את הבורג שגזלת. אני לא רוצה שקל. את הבורג שגזלת מהתורה, חייב להחזיר לו את הבורג שגזלת. אבל מה נעשה? זה באחד הקומות עכשיו, יש לך 20,000 ברגים בבניין. אחד מהם זה שלו. מאיפה תביא לו עכשיו את הבורג הזה? כבר בנית הבניין, השקעת 20 מיליון דולר שם, לבנות אותו. עכשיו אתה צריך להוריד את כל הבניין, להביא לו את הבורג שלו. זה בלתי אפשרי. אז מה החכמים אמרו? הרי אף אדם לא יעמוד בניסיון כזה. אז אמרו, תלך תביא לו בורג אחר, או את הכסף, זרוק לו את זה, תגיד הרי שלך לפניך, איך אומרים? סע. סע לשלום. אז חכמים עשו תקנה כביכול שהיא נגד התורה. מדין תורה היית צריך להחזיר לו את מה שגזלת בדיוק. שתיתן לו את הכסף או בורג אחר, שזה בדיוק אותו דבר, ובזה יצאת לידי חובה. כדי לא לסגור את הדלת בפני אלה שהם בעלי תשובה. זה הסיבה. כי אחרת כולם אומרים, אני כבר מקרה אבוד במילא. יש לי ברגים פה ויש לי קרשים שם ואני צריך לפרק את הבניין הזה, אז כיוון שאני במילא לא יכול לעשות את זה, וכבר מכרתי את הדירות, ואיפה אני עכשיו אביא את זה, וזה אין דרך תקן, אז אני מקרה אבוד, כאשר עבדתי, עבדתי. אז בוא כבר, אני במילא אין לי עולם הבא, אז יאללה, אני כבר אלך עד הסוף. תכף אנשים עושים חשבון. אני כבר במילא מקרה אבוד, אז מה יש לי לתקן? אני הרי לא יכול לתקן, זה בלתי אפשרי, מעוות לא יוכל לתקון. אז חכמים ברוב חוכמתם הבינו את הפסיכולוגיה של האדם, עשו תקנה. ומזלנו שהקדוש ברוך הוא נתן לחכמים כוח כזה גדול שהם אפילו מתערבבים בדינים מדאורייתא. כמו שלמשל ביטלו שופר בראש השנה שנופל על שבת. מי חלם כזה דבר? כל הראש השנה זה השופר. תיקו בחודש שופר, בכסל יום חגנו, ויתקע שופר בעיר והעם לא יחרד, ויום תרועה יהיה לכם. אז זה אחד הדברים המרכזיים בראש השנה, מלבד יום הדין עצמו, השופר. כאילו הורו ישנים משנתכם. פתאום באים אומרים, שמע, אתה יודע, אנחנו פוחדים שאיזה יהודי בטעות יחלל שבת, הוא שכח להביא את השופר מעוד יום, ועכשיו 500 איש בבית כנסת, והם אומרים, נו, איפה השופר? מה זה, השופר לא פה? איפה השופר? ראיתם את השופר? והוא שם, וואו, שכחתי את השופר. והוא ירוץ עכשיו הביתה ככה, יחביא אותו מתחת למעיל, יטלטל אותו ברשות הרבים, יחלל שבת, מאימת הציבור. אתם יודעים, בבושה אדם לא יכול לעמוד. אדם יכול לעמוד בהפסד ממון, בפציעות, במכות פיזיו, שברו לו ידיים ורגליים. אבל רגע של בושה, הוא לא יכול לעמוד בה. הוא יעשה הכל כדי למנוע את הבושה. אני תמיד מביא את הראיה בקרב אגרוף. שניהם מתאגרפים, הורגים אחד את השני רבע שעה, 20 דקות, בום, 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 לפרצוף. בסוף אחד נפל. עכשיו זה שנפל, עוד שנייה תשמע בבית חולים, קיבל זעזוע מוח ומת. זה קורה הרי. או שנהיה לו נזק בלתי הפיך. אבל מה הדבר הראשון שמעניין אותו בשנייה שהוא נפל? הוא לא חושב על הבריאות שלו. במצב כזה אסור להזיז את הראש, אסור להזיז את הצוואר. תחכה שיבוא הרופאים, יקבלו לך את הראש, יקחו אותך לבית חולים, אולי יחזירו אותך, יצילו לך את החיים. מה הדבר הראשון שהוא עושה? נתלה על החבלים, וקם ומנפנף לציבור. תמיד זה ככה. איך זה יכול להיות? ההוא הזה שהקהל עשה בזמן שהוא נפל, שקיבל את האגרוף, ההוא, הבושה הזאת של ההוא הזה, היא לא נותנת לו מנוחה. אומר, אני מעדיף להיות משותק, נכה, עיוור, לא יודע מה, למות אפילו, רק למנוע את הדקה הזאת של הבושה, אז הוא קם, מנפנף לקהל, מוחאים לו כפיים, נחה דעתו, וינוח על משכבו בשלום. עוד רבע שעה, תשמע שהלך לעולמו. ואני פעם שהייתי ילד, הלכנו לגני התערוכה פה, היו עושים בקיץ, היו מביאים איזה גוי אחד עם אופנוע, זה היה נקרא קיר המוות, הוא היה נוסע על הקיר,
ככה, כמו הקיר, נוסע על הקיר, אבל בגלל שזה במהירות וזה עגול, אז מחוקי הטבע הוא לא נופל. כל עוד זה מהיר, הוא לא נופל. אם הוא מעיט, הוא ייפול. במהירות מסוימת הוא יכול לנסוע בצורה אנכית. מה נעשה שנזל לו קצת שמן מהאופנוע? גם זה קורה, על הקיר. ובסיבוב הבא, פתאום שהוא הגיע לקטע הזה, אז הגלגל האחורי החליק על השמן, עלה כזה למעלה, האופנוע נזרק על הקיר, והטמבל הזה נפל על הרצפה ככה, על הראש, ככה בום, כולם, או, איזה מכה הוא חטף, נפל מזה 4 מטר, על הראש. מה הדבר הראשון שעשה? מיד קם, עושה ככה לקהל, וכולם מוחאים לו כפיים, חזק וברור, שקויח. מה עכשיו אתה קם? קם 2 דקות, וואי, הלך לי הראש, וואו, איזה כאבי. העיקר למנוע את הבושה, זה הוא לא יכול לסבול. אז באמת, איך הגענו לקיר המוות, על הגזל, על השופר, טוב, ברוך השם התחיל מטיילים, צריכים היינו לעשות ברכת הדרך לפני הדרשה. בקיצור, אז חכמים פחדו שההוא מימת הציבור מהבושה ילך ויביא את השופר, או שאם נסדק לו וזה, ועכשיו את כל מיני, הוא צריך ללכת להביא את שופר אחר, אז מרוב הבושה הוא יחלל שבת. ירדו לסוף דעתם של בני אדם, שהם לא יעמדו בניסיון הזה. אז כדי שיהודי אחד לא יחלל שבת באלפי שנה הבאים, מחזל ועד היום זה 2000 שנה, העדיפו לבטל את מצוות שופר בראש השנה, כדי שחלילה יהודי לא יחלל שבת. אני אומר, לפעמים אני חושב לעצמי, אם חזל היו מתעוררים לרבע שעה עכשיו, תעיר אותם פה בתל אביב, בואו רבותיי, רבנים קדושים, בואו נעשה לכם סיור בארץ. היום, הנה כניסת שבת, יום שישי בערב, בואו תראו מה נהיה מארץ היהודים. והיו רואים לך עכשיו מה קורה פה, מסתובבים אנשים כמו גויים, כל מיני תואבה, כל מיני מקומות של זוהמה, וכולם כמו גויים, ובלי כיפות, וככה, וכל מיני, ומחללים שבת בפרסיה, בלי בושה בכלל. הם היו מחילה שאני אומר, הם היו צוחקים על עצמם. אומרים, מה? כל כך טרחנו, כדי שיהודי אחד בטעות לא יחלל שבת, וזה מה שיצא מהילדים שלנו. אוי לבושה ואוי לכלימה. הם לא יודעים אם לצחוק או לבכות. בטוח הם היו בוכים, אבל אולי הם גם היו צוחקים על עצמם. אם היינו יודעים שככה יהיה פה 5 מיליון מחללי שבת, היינו מבטלים מצוות שופר? אנחנו לא חלמנו שיכול להיות יהודי מחלל שבת. מי יעיז לעשות כזה דבר? עבירה יותר חמורה מרצח. מי יעיז כזה דבר? איפה היה כזה דבר? רק מתי יחלל? מהבושה, כמו שאמרנו. זה צדיק, זה לא שהוא רוצה לחלל. הוא לא נעים לו מהציבור. הסתכלו עליו 500 איש, מה, הרסת לנו את כל השנה, יום תרועה, בגללך לא שמענו שופר, אנשים היום מקפידים עליו. ידעו שהוא לא יעמוד בניסיון, אמרו, נמנע את זה, שלא יגיע למצב כזה. ממילא ראש השנה זה יומיים, אז ביום השני ישמעו. או ביום הראשון, תלוי אם זה נופל, כן. תראו מה זה, איזה כוח הקדוש ברוך הוא נתן לחכמים. כל אשר יאמרו לך, תשמע בקולם, לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל. אני פעם שאלתי על הפסוק הזה בפרשת שופטים. יש ציווי לשמוע בקול חכמים, נכון? עכשיו, זה לא חכמים של אז, זה חכמי כל דור ודור, כי כתוב שם, הוא באת אל השופט ואל הדיין, כן, בעתיד לבוא, לא רק אלה שעכשיו ישבו בסנהדרין. מי שיהיה הכהן בעירך באותם ימים, והדיין וכו', כן, זאת אומרת, גדולי התורה של כל דור ודור. כל אשר יאמרו לך תשמע בקולם. עכשיו, המצווה הזאת היא כלולה בתרי"ג מצוות. אחד מתרי"ג מצוות זה לשמוע בקול חכמים. השאלה, זה מצוות עשה או איסור? זה לאו או מצוות עשה? כי זה מופיע בשתי וריאציות, באותו פסוק. משפט אחרי משפט. מצד אחד כתוב, כל אשר יורוך, ועשית ככל אשר יורוך, זה ציווי לעשות כל מה שהחכמים אומרים, לא, ואחר כך כתוב, לא תסור,
מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל, לא תסור זה לב. ויש כאן הבדל גדול בין איסור לבין ביטול מצוות עשה. יש נפקמינה, מה פירוש? אם אדם עכשיו, דוגמה, הוא נוסע לבית הכנסת עם התפילין בבוקר, תפס אותו באמריקה, איזה שוטר גוי נאצי, יש כאלה. רק רואים יהודים כיפה, יוצאים להם העיניים. גם פה יש כאלה, מצערנו הרב. רק אלה של פה קוראים לעצמם יהודים. ושם הם גרמנים, האירים, אני יודע, איטלקים, לא יודע מה הם. אוסף של עמים. עכשיו הוא רואה את היהודי, עוצר אותו, נסעת מהר, עברת בתמרור עצור, החליט לעצור אותו, מכניס את היהודי לניידת, מעלה אותו למעצר, עד שיראה שופט, היום הוא כבר לא יצא, מחר רק הוא יצא. מה הבעיה? עוד לא הספיק להניח תפילין היום. תפילין באוטו עכשיו, זה מצוות עשה מדאורייתא, להניח תפילין. אז הוא אומר לנאצי הזה, עשה טובה, קריס, לפחות לך תביא לי את התפילין מהאוטו. מה? אני אביא לך את התפילין? השתגעת? אומר לו, אל תדאג, אל תקר אוף יומן, אני אדאג לך. אומר לו, מה זה בדיוק? תפרש. אומר, אני אתן לך $1,000. הוא אומר, אני של $1,000 אפילו לא מתכופף. אומר, טוב, 5,000. אומר, גם זה לא. הוא מבין שהוא במצוקה. אומר, 10,000. אוקיי, בסדר. 10,000, אני הולך מביא לך את התפילין. עכשיו, האם היהודי הזה מחויב מהתורה לתת לו $10,000 כדי לא לבטל מצוות עשה מדאורייתא? תלוי. תלוי כמה כסף הוא שווה. אם הוא שווה $1,000,000, הוא חייב לתת לו את $10,000, לא לבטל מצוות תפילין. אבל מה אם $10,000 האלה זה כל מה שיש לו? כל החסכונות שלו, $10,000. האם הוא צריך לתת לו $10,000? לא. עד כמה אדם צריך לתת כדי להינצל מביטול מצוות עשה? 20% מממונו. זאת אומרת, אם יש לך $10,000, אתה מחויב עד $2,000 לשלם כדי לא להפסיד מצווה אחת מהתורה. מצווה אחת כלשהי. נגיד אכילת מצה בפסח, או כל מיני מצוות שמצווה מהתורה. מעל זה אתה לא מחויב. זאת אומרת, אם הגוי 2,000 לא מספיק לו, הוא רוצה 5,000 ויש לך 10,000, אתה לא מחויב. אבל מה אם הגוי רוצה עכשיו להכריח אותך לאכול חזיר? רוצה להכריח אותך, או לכתוב תגובה שלילית על יהודי באינטרנט, להוציא לו שם רע. שקר, לכתוב שקר עליו ויקראו את זה אלפי אנשים. עכשיו אתה צריך לתת את כל ממונך כדי לא להיכשל באיסור דאורייתא. גם אם יש לך $100 מיליארד. $100 מיליארד אתה חייב לתת כדי לא להיכשל באכילת חזיר, או בחילול שבת, או בהוצאת שם רע, או בכלל כל מיני סוגי עבירות שיש בתורה. זאת אומרת, לא לעבור עליו. כל סכום שבעולם אדם חייב לתת כדי לא להיכשל פעם אחת. עכשיו בוא נעשה חשבון. אם בן אדם צריך לתת $100 מיליארד לא להיכשל בעבירה אחת, ואנחנו בעוונותינו הערבים נכשלים בעשרות עבירות מדאורייתא כל יום. זאת אומרת, כמה כסף אנחנו שורפים כל יום בפוטנציאל? טריליונים. יותר מכל השווי של המדינה. וזה מה שנקרא חרדים. שלדבר עכשיו על חילונים, זה כבר מאות טריליון. זה כל אמריקה. הוא שורף ביום. אנחנו הדתיים שורפים מדינה קטנה ביום. הוא שורף מדינה גדולה מאוד ביום. למה? אם בפוטנציאל, דוגמה, היה לו $100 טריליון, שזה 100 מיליארד כפול 1,000, הוא היה באמת צריך לתת את כל זה כדי לעשות את העבירות האלה. פעם ראיתי דבר יפה. אם עכשיו תבוא לאדם ירא שמיים, אברך, לומד תורה, אוהב את השם, שומר קלה כבחמורה, ותציע לו $1,000,000 לא להניח היום תפילין. מדבר על אברך רציני, 20 שנה בכולל, בן תורה, מלמד, עושה חשבון נפש כל יום, שומר על העיניים, על פיו, על אוזניו. איך אומרים? שמו הולך לפניו, כי אין עליו מערערים. אומרים לו, בוא נה, יצחק, ניתן לך היום
מיליון דולר מזומן, אנחנו יודעים שאתה במצוקה כלכלית, אבל תתחייב שהיום לא תניח תפילין. מה אתם אומרים? מה יענה אותו צדיק? יגיד להם, אני ממש בוש ונחלם שאתם דווקא אותי בחרתם להציע לי כזה דבר. אני הרב שלי, אחד מהגאונים הגדולים שיש היום, וגם מקובל ענק, באותם שנים היה פעם הפתעה שש"ס פתאום קיבלו 17 מנדטים, אתם זוכרים את זה? מארבע קפצו ל-17, בגלל כל הפרשה עם אריה דרי ועם המאסר וכל זה. אז פתאום הם לא ידעו מה לעשות, לא היה להם כל כך הרבה נבחרי ציבור. איך נמלא עכשיו 17 כיסאות? צריכים ללכת למצוא אנשים מבריקים. אנשים שיודעים לדבר אצל החילונים, בכנסת, שלא יעשו בושות. באו לרב אלבז, והוא אז היה מלמד אצל הרב אלבז באורח חיים, באותה תקופה. אמרו לו, תן לנו, אתה פה, זו ישיבה לבעלי תשובה, מסתם יש לך פה אנשים מבריקים, שידעו לשבת שם בכנסת וללחם את מלחמת השם. אז ישר הוא המליץ עליו. עכשיו אתם יודעים, אחד שהוא אברך עני, פתאום מציעים לו וולבו ופקידה ומשרד ומשכורת לכל החיים, גם כשאתה כבר עוזב את הכנסת וכל מיני עטבות ומשכורת שמנה, וגם אתה מרגיש בלב שלך, וואו, אני עכשיו העתיד של התורה ושל עם ישראל על כתפיי, איזה שליחות, זה הרבה יותר חשוב מלשבת ולעמול בתורה, מה זה, זה... זה... אתם יודעים איך השטן מסדר לך את כל הסוגיה בראש. שאתה כבר מרגיש שאלה אברכים ילדים לידך עכשיו. כי אתה עומד בכנסת ומדבר וכו', ואתה מציל את התקציבים, ובזכותך כולם לומדים. אתם מכירים את זה, נכון? שהשטן רוצה לשכנע אותך, שכנע אותך גם אשת איש. זה מצווה, אל תדאג. הוא כבר ימצא לך את אלי. בקיצור, באו אליו, והיו בטוחים שהוא יקפוץ משמחה. אמרו לו, אנחנו שמענו עליך וזה, אנחנו רוצים להציע לך להיכנס למפלגה. לא יודע מי זה היו, כנראה נציגים מטעם המפלגה. הוא אמר להם, בכל חיי זה העילבון הכי גדול שהעליבו אותי. קיבלו שוק, חשבו שהוא יקפוץ, יגיד, מה, באמת, מה, אני בהלם, תודה רבה, אני מודה לכם. הוא אמר להם, זה העילבון הכי גדול שקיבלתי. אמרו, מה, חלילה, לא התכוונו להליף. הוא אומר, אתם רוצים שאני אעזוב את התורה הקדושה, לשבת שם עם הרשעים והליצנים, להסתכל בפרצופים שלהם כל יום, לשמוע כל הזוהמה שלהם, זה עוד לפני מה שהיום. אז זה לא היה כזה גרוע כמו עכשיו. אז עוד היו כמה אגונים יושבים שם. תראה מה קורה, מה נהיה שם היום. אז מיד הם התביישו והלכו. מי ששקוע בתורה, הוא יכול ללכת לשבת שם חצי דקה בכלל עם האנשים האלה. איך זה יתכן כזה דבר? אתה רק רואה אותם. אם אתה צדיק אמיתי, אומר הרב אביגדור מילר, זצ"ל, מגדולי בעלי השקפה שהיה לנו בדור הזה בכלל, בכל הדורות, שמי שקורא את הספרים שלו, אין מציאות שהוא לא יהפך לצדיק גדול. אין מציאות כזאת, כי רואים את מידת האמת שלו, שהיא דבר נדיר ביותר, אפילו בקרב גדולי ישראל. זה אדם שלא היה ידע חנופה, ולא היה לו שום מסרו פנים, הוא אמר לכולם את האמת בפנים, והיו לו הרבה מתנגדים, אבל הוא היה סרגל. זה משהו מדהים, הרב הזה. אני אומר לך, אני קורא את התשובות שלו, אני נפעם איזה יושר ואיזה פתוח לכולם, ואמת שלו לא זז מילימטר מהאמת ומהדבקות באשם. הוא אמר בסלובודקה, בישיבות חשובות. אז איך הוא אומר? הוא אומר, אם אתה לא... מרגיש גועל מהרשעים, שאתה בחברתם, תבדוק טוב טוב את מצבך. כי אדם שהוא באמת ירא שמיים, רק להיות דקה במחיצתם, מרגיש, בא לי להקיא, נחנק מרוב גועל, לעמוד לכל המתואבים האלה שצועדים פה במצעדים, לשבת איתם באותה אולפן. אני, יש לי איזה אחד מהמפורסמים האלה שזכיתי ככה להשפיע עליו, והוא יושב בתוכנית איתם, יעני אחד השופטים וכל התוכניות המטופשות שלהם. אמרתי לו, אני מתפלא עליך, הרי אתה מעריך מוסר, ואתה אוהב, וכל הזמן אתה אומר, תן פצצות, אל תהיה עדין, וזה. זאת אומרת, אתה כלי קיבול, נכון? אתה אוהב את האמת.
אתה לא מאלה שרוצים לטייך וללטף. איך אתה יכול לשבת ליד המתואבים האלה? לא, בהתחלה שאלתי אותו, אני אומר לו, אני מתפלא עליך. אתה כל התוכנית המטופשת הזאת יושב שם. איך זה שעד היום לא אמרת דבר תורה אחד? שום דבר, זה משהו לזעזע את העם. לפחות אם אתה כבר במקום התמה הזה, תוציא מזה איזה משהו טוב. הוא אומר לי, מה? אין תוכנית שאני לא מדבר. היום הנחתי תפילין, התייחדתי עם בורא עולם. אני אומר, הכל הם חותכים בעריכה. הם לא משאירים דבר אחד של דת, הם בודקים טוב, טוב, טוב. הם לא משאירים. אז אני אומר לו, אם ככה, אז מה אתה עושה שם? מילא, אתה כבר שם, לפחות תזעזע את המעריצים שלך, כל אלה שזוגדים למוסיקאים, לפחות שאולי מתוך שלא לשמה, אבוא לשמה, יצא מזה עוד כמה בעלי תשובה, איך אומרים, ביום הדין יהיה לך מה לענות. נכון שאני לא בסדר, נכון שאסור היה לי לשבת במושב לצים, אבל לפחות יצאו 20-50 בעלי תשובה מזה, זה אני אומר להגנתי. אז מה, איך אתה יכול לשבת במחיצתם? הוא אמר לי, אני סובל, אני לא יכול לראות אותם. גם כולם שם ככה, זה לא רק אלה שאתה רואה בקדימה, זה מאחורה הם כולם כאלה, זה נהיה פה יותר גרוע מסדום מה שנהיה פה. שתפו לילדים פה את המוח, דור חדש גדל פה של מתואבים מסכנים. הרבה מהם זה רק מהשטיפת מוח, באים אליי נערים, מבולבלים, אני לא יודע מה אני. מה זאת אומרת, אתה לא יודע מה אתה. בלו לאנשים את כל התת מודע, הרסו לאנשים פה את התת מודע עם השטיפות מוח שלהם. היום אנשים לא יודעים כבר מה הם. זה רוצה להחליף את המין שלו, ניתוחים ודברים. מה שעושים פה לאנשים זה שואה רוחנית הכי גדולה שהייתה בהיסטוריה. אני כל הזמן שואל, כל שנה בחנוכה, אני אומר, תראה, אנחנו קוראים בעל הניסים, את כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, וכמובן הכל אמת, זה חז"ל כתבו את זה. אז כל מה שכתוב שם זה אמת. מסרת מעטים ביד, מסרת רבים ביד מעטים, ורשעים ביד צדיקים. משמע מזה גם, זה יוצא, זה דבר מאוד מעניין, שזה נס שהצדיקים מנצחים את הרשעים בעולם השקר. בעולם האמת זה לא נס, זה לא כלום, זה טבע. זה הדרך. אבל בעולם הזה, שהגמרא מגדירה את העולם הזה, אלמא דשיקרא, עולם השקר, שיהיה מציאות שקובץ של צדיקים ינצחו נגד אלפי רשעים, זה נס מארץ הניסים. כי בעולם השקר, מן דעלים גבר. מי שנותן אגרופים ומי שבעל המאה הוא בעל הדעה, ויש לך אלפי בתי כנסת בעולם, שיושב שם איזה עשיר מתואב, גנב, נוכל, מרמה ביטוחים, סוחר סמים, והוא אומר לרב מה לעשות. בגלל שהוא משלם את כל ההוצאות של הבית כנסת, והרב שם סתם בובה, שעון על הקיר, תלוי. הלכה אחת הוא לא יכול להגיד מבלי לחשוב פעמיים שהעשיר הזה לא יכעס. הוא רוצה לדבר עכשיו על הפאות הלא צנועות, אשתו של העשיר עם כזו פאה, אני לא רוצה להרגיז אותו. הוא רוצה, אני יודע מה, לדבר על גזל, וואו, השיר יכעס, הרי הוא עושה כל הזמן מכות ביטוח. הוא רוצה לדבר על, אני יודע מה, לבוש, אשתו תיכעס. הוא רוצה לדבר על העקבים המטופשים האלה, אשתו תיכעס. הוא רוצה לדבר על ילדים עם בלוריות, הילדים שלו יכעסו, כל דבר תלוי בו. זה מציאות, רבותיי. מציאות. זה מה שהרב אביגדור מילר זצ"ל אמר, הוא אמר, הרבנים בברוקלין מאוד אוהבים אותי. זה נשמע מעניין. מה זאת אומרת הרבנים של כל הבתי כנסת מסביב, איפה שהוא היה, אוהבים אותו מאוד. הוא אומר, למה? כל שבוע שאני מוסר את הדרשה השבועית, חצי מהקהל קם ועוזב את הבית הכנסת שלי ומחפש בתי כנסת עם קולות, הקלות. מה שנקרא לא פנאט, לא קיצוני, ששם מעלים מים מזה, מעלים מים מזה, העיקר תבוא. אז אומר, אז הם אוהבים אותי, אני ממלא להם את בית הכנסת. באים אליי, שומעים דרשה שתיים, אומרים, מה, זה יותר מדי זה. מה זה זה? מי יעמוד בזה? הולכים, מחפשים בית כנסת אחר. שם תבוא עם אוטו, הכל, תנו לך עלייה, אין שום בעיה. העיקר שאתה רושם את הצ'ק, מבסוטים. אבל מה עם השם? כל בלוף אחד גדול. תדעו לכם, אני אומר לכם, לא בשמי, בשם הרב בן ציון, אבא שאול זצ"ל, של איפה יש כאלה אנשים היום, ותהפוך את העולם לא תמצא.
הוא אמר לפני מעל 30 שנה ודאי זה היה. שהוא נתן דרשה והוא אמר, כל החרדים בטוחים שכל הצרות של עם ישראל בא מהחילונים. חלילי שבת, אוכלי טרפות, בועלי נידה, כל הדברים האלה. זה מביא אסונות, זה עבירות חמורות. ואני אומר לכם, כמעט כל הצרות של עם ישראל, הכל בא מהחרדים. איך זה? פלא פלאים. החרדים שומרים מצוות, נכון, הם לא טלית שכולה תכלת, אבל הם פחות שומרים. שומרים שבת, נותנים צדקה, יש חסד, מתפללים במניין. מה זאת אומרת מהחרדים? מה עדיף להיות חילונים? הוא אמר, כי מהחילונים הקדוש ברוך הוא כבר מזמן לא מצפה לכלום. גידלו אותם פה כמו בעלי חיים, בחיים שלהם לא פתחו ספר מוסר, לקרוא עברית הם לא יודעים אפילו. אפילו אם הם באוניברסיטה, באקדמיה, אני אומר לכם, אני מעיד, אין אקדמאי אחד בארץ שיודע לקרוא. אתם חושבים שאני מגזים? אני עושה לכם התערבות עכשיו. תביאו לי כל אקדמאי שאתם רוצים ואני נותן לו לקרוא דף ברמב"ם. אם הוא קורא את כל הדף בלי טעויות, $100 אני נותן לכם. אני עשיתי עשרות פעמים את הניסיונות האלה. קמו לי כל מיני דוקטורים, פלספנים. אמרתי לו, תגיד לי, אתה חולק על חז"ל ואתה מגדף את התורה וזה, אתה עם הארץ, אתה לא יודע הלכה אחת בחיים שלך, בחיים שלך לא קראת את התורה, ויותר טוב מזה, לקרוא עברית פשוטה אתה לא יודע. מה? אני לא יודע, אני דוקטור, יש לי תואר שני. אמרתי לו, אתה רוצה שאני אבחן אותך עכשיו ליד כולם שאתה לא יודע לקרוא? כן! תביאו רמב"ם. כל מילה שנייה הוא טועה. לא יודע בלי נקודות, הוא לא יודע איפה יש נקודה, פסיק, חצי מהמילים הוא לא מבין בכלל. אתם יודעים מה? אני, יש לי הוכחה בשבילכם. הרב אורי זוהר שיחיה מגדולי הבעלי תשובה בעולם, אם לא הגדול מהם, מאיפה שהוא היה לחזור בתשובה, לא היה תנועת תשובה עדיין. היה נדיר מאוד להיות מפיק, עשיר, שחקן, מפורסם, חבר של כל המפורסמים, פתאום להפך לחרדי, כובע שחור, להתנתק מהבוהמה, מכל הבהמות שם. זה לא היה פשוט, אבל מה, אשתו הייתה אקדמאית משכילה מהשומר הצעיר. כמה כבר הסיכוי שלך להשפיע על כאלה אנשים לחזור בתשובה? אז שנתיים הוא ניסה ו... איך אומרים? הדלת נעולה בכמה מנעולים. בסוף הוא בא לאיזה רב גדול, אמר לו, שמע, אני כבר לא יכול ככה לחיות. אני שנתיים, אני לא יכול לחיות עם אישה, היא לא משתפת שום פעולה בדת. עד מתי? נכון, שלום בית וזה, אבל מה זה, אם יימשך ככה 10 שנים, מה אני אעשה? אז הרב אמר לו, תשמע, נכון, צריך סבלנות, זה שלום בית, זה דבר עדין. תשים ספר, כשאתה אומר שאשתך מאוד חכמה ואקדמאית, שים קצת ספרים של הרמב״ם בבית, על השולחן ותלך. לידך הרי לא תקרא. אבל כשאתה כבר תלך, מתוך הסקרנות היא תדפדף. ואם היא תראה מה גדלות הרמב״ם, היא תבין כמה הם לא שווים גרוש כל האקדמאים שלה. תראו איזה גאון היה הרב הזה, איזה רעיון. כך היה, היא מעידה, אחרי זה היא סיפרה. הוא השאיר רמב״ם על השולחן, אמרתי, מעניין מה יש לו למתלהב הזה בספרים האלה של הדתיים, בוא נראה. פתחה את רמב״ם, והיא אומרת, קראתי את הדף הראשון ברמב״ם, והבנתי שחצי מהמילים שם לא הבנתי. ואני הייתי סופר משכילה, לא משכילה רגילה. ברמה הכי גבוהה באוניברסיטה, עם התוארים וכל הזה. ואני ראיתי שחצי מהמילים אני לא מבינה ולא יודעת איך לקרוא אותם. אמרתי, הם לא כאלה טמבלים הדתיים כמו שחשבתי. הם לא כאלה פרימיטיביים, איראן, ימי הביניים. אני יודע מה, כל מסכן מדוכה, לקחו אותו, הכניסו אותו לקאט הזאת של החרדים. זה לא מה שחשבתי. ואז היא התחילה להתעניין, ומפה היא כבר עברה אותו אפילו, ככה הוא אומר. זאת אומרת, מה רואים? אחד שמעריך חוכמה, שמראים לו חוכמה פי 1,000 יותר גדולה ממה שהוא מעריץ. מה זה אמור לעשות לו? להבין שעד עכשיו הוא חי בשקר. אתן לכם רעיין לזה. אני הייתי מוסר שיעורים באיזה משרד נדלן, ימי שישי, בין 12 ל-2 בצהריים. הייתי נוסע ממונצי לקווינס, זה שעה וחצי נסיעה לכל כיוון. היה לי שם מעל 40 בחורים ובחורות ישראלים שבאו לאמריקה לעשות כסף. לא עובדים במשרד נדל"ן. כולם היו חילונים,
חוץ מאחד שכבר זכיתי להחזיר אותו בתשובה, והוא חבר של הבעל הבית, יעני יד ימינו, אמר לי, אולי אתה תבוא, תיתן לנו, תראה, להביא אותם לדרשה בערב קשה. אבל בתוך המשרד, יום שישי, הם במילא כבר שם, זה יום קצר, תבוא. אמרתי, בסדר, התחלתי לבוא, שבוע, שבועיים, שלושה שבועות, מהפכה במשרד, בחורות התחילו להתלבש צנוע, עושים מנחה בערבית, אחד הוריד את הקוקו, אחד עזב את הגויה, אחד הזמין תפילין, חלק כבר מתחילים לשמור שבת, מהפכה במשרד. עכשיו, הייתה שם איזו אחת משכילה, אקדמית. אז היא מאוד הריצה אותי, לא בגלל הדת, בגלל שאני הבאתי הרבה הוכחות מדעיות. אתם יודעים, המשכילים, הם לא מתעניינים עכשיו שאתה אומר להם הלכות מהרב עובדיה. מה שמעניין אותם זה שאתה אומר, המדענים גילו כך וכך, ובוא תראה, הרמב״ם דיבר על זה, והגמרא והזוהר. אז בגלל המדע, הם מעריצים רבנים כמו הרב זמיר או כמוני, שמביאים הוכחות מדעיות של כל מיני מדענים אמריקאים ואירופאים, אז זה כאילו מדבר אליהם. אני בוגרת אוניברסיטה, כן? אז זה משך אותה, מתוך סקרנות, לראות איך זה שהתורה ידעה דברים שהמדע מגלה היום. ולאט לאט התחילה להתחזק קצת. אבל היא עוד רחוקה מאוד ביחס לכל האחרים. טוב, הזמנתי אותם לשבת, עשינו שבתון. מגיעים כולם למונצי לשבת. אני מדבר יום שישי כבר איזה שעתיים, שלוש בשולחן, עד שעשיתי את טעות חיי. מה עשיתי? איזה טעות כבר אפשר לעשות? כל הלילה דברי תורה וחיזוקים. אמרתי משהו בשם הרב עובדיה יוסף זצ"ל. איך שהאקדמית המשכילה הזאת שמעה את השם שלך הרב עובדיה עם כל השטיפת מוח שעשו להם פה נגדו. יצאו לה עיניים. מה? גם אתה מעריץ שלו? חשבתי אתה נורמלי, משכיל, לא אחד מאלה. מה, אני רואה שגם אתה כמו אתה, אצלי בבית, שולחן, כאילו, אמרתי לה, מה הבעיה? מה, אתה שמעת איך הוא מדבר על החילונים, ואיך הוא מדבר על ראש הממשלה, וככה וזה. אבל תראו איך השם נתן לי רעיון כזה באותה שנייה, אני אומר, חיים ומוות ביד הלשון. לא יודע מאיפה בא לי הרעיון, ודאי שזה משמיים. פתאום אני שואל אותה, תגידי לי, מי החילוני שאת הכי הרבה מעריצה? מה ענתה לי? הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים ופרופסור בהרווארד. היא לא שכחה לתאר לי את כל התוארי סרק שלו. אמרתי לה, בואי אני אשאל אותך שאלה. אם הייתי בא לפרופסור ברק ושואל אותו עכשיו איזו שאלה בדיני נזיקין, נגיד שני שכנים, נפלה חומה, הם רבים, מי יבנה, באשמת מי, שאלה קצת מסובכת. והיה צריך לפסוק לי עכשיו איזה שכן ישלם כמה וכן, מה עושים בדין כזה? אחרי שנפסק את הפסק שלו, הייתי שואל אותו, אתה יכול להגיד לי בבקשה את כל הפסיקות בנושא הזה בכל בתי המשפט, בכל העולם, באלף שנה האחרונות? מה את אומרת? הוא היה יודע? היא אומרת לי, מה פתאום? בשביל זה יש לשופטים ארכיון. פעם היו קלסרים כאלה גדולים, לפי נושאים, והיום הכל ממוחשב. הוא הולך למחשב, הוא בודק. אמרתי לה, ואם עכשיו דוגמה, הוא היה יודע עכשיו את כל הסוגיות האלה שהתנהלו בכל בתי המשפט בעולם, עם כל העורכי דין והשופטים והשמות שלהם, וכל הפסקים וכל הטענות שהועלו, הכל בעל פה. זה יכול להיות כזה דבר? מה פתאום? אמרתי לה, בואי, בואי. היא הייתה בצד השני של השולחן. היא באה, הספרייה פה בצד ימין. אני אומר לה, את רואה את הסדרת ספרים האלה? כן, זה נקרא יחווה דעת. זה ספרים מהפסקים של הרב עובדיה, שאלות ותשובות. פעם הייתה תוכנית ברדיו, עוד לפני שהיה הרבה ערוצים. והאנשים היו מתקשרים, ימי שישי זה היה ערב שבת, בשידור ישיר, שואלים את השאלות הכי מסובכות שאפשר בהלכה, שאין אותם בספרים, ושהרבנים הרגילים לא יודעים לענות.
שאלה פשוטה, באים לרב המקומי, הוא עונה. רוב השאלות, רוב הרבנים יודעים, השאלות מסובכות ממש, צריך ממש את פוסק הדור. אז שאלו אותו שאלות מאוד קשות, והכל בשידור ישיר, ללא הכנה ולא היה לו ספרים באולפן. והקליטו את כל התוכניות האלה, ואחרי זה פרסמו את זה בסדרת ספרים שנקרא יחווה דעת. מוכנה? תשלפי אחד הספרים. שלפה. אמרתי לה, תפתחי איפה שאת רוצה. פתחה. מה יצא? אפשר להנמיך את זה טיפה. מה יצא? שאלה, האם מותר ליהודי לדרוך על אדמת ארץ מצרים? תודה. האם מותר ליהודי לדרוך במצרים? מה הספק? יש כאן כמה ספקות. כי בתורה כתוב, לא תשוב לראותם עוד. זהו. אחרי יציאת מצרים, כשהוא אמר, אתם לא תראו יותר את המצרים האלה. השאלה למה השם מתכוון? לא לראות את פרעה ואנשיו? המצרים של היום זה ישמעאל, זה ערבים, זה עם אחר. אולי לא עליהם נאמר. נאמר על פרעה, ופרעה כבר נמחק מהעולם. אז אם ככה אין בעיה. אולי מדובר על אדמת ארץ מצרים, זה אדמה טמאה, והם טימאו אותה, ויש שם כוחות הסטרא, ואסור לדרוך במצרים. וגם אם תאמר שאסור לדרוך במצרים, אסור לדרוך שם בכלל, או רק לגור שם אסור. אולי לביקור כן מותר. מי שאל את השאלה הזאת? עיתונאי דתי, שרצה ללכת לסקר שם את הכביכול הסכם שלום שעשו אז, עם סדאת ובגין וכל זה. עכשיו לפני 40 שנה, משהו כזה. אז הוא לא יודע אם מותר לו בתור דתי לדרוך במצרים, הוא שואל. והוא התקשר לרדיו ושאל, והיא פתחה את זה בזה. אמרתי לה, עכשיו את מוכנה לשמוע את התשובה? כל סוגריים שאת רוצה, שאת רואה פה, זה ציטוט של מקור. הוא ציטט את אחד הפוסקים. אחד היה באיטליה, אחד בבבל, אחד פה, אחד בספרד, אחד בארץ. הוא מביא את כל הפוסקים של כל הדורות. את הגמרות, את הראשונים, אחרונים, הכל ציטוטים בסוגיה הזאת, בעל פה, ספונטני. כל סוגריים זה ציטוט, ותראי, הוא גם זוכר מילה במילה מה הם אמרו, הכל פה הוא אמר, הכל הוא אמר את זה בשידור. והמנחה כל כמה דקות אמר, רבותיי, אני רוצה שתדעו, הרב יושב כאן באולפן, זה שידור ישיר, ואין לרב ספרים. המנחה היה עמום. המנחה היה אומר בתוכנית, אמרתי לה, את מוכנה, תספרי יחד איתי. התחלנו לספור, 1, 10, 20, 30, 40, הגענו ל-50. אני רואה, מתחילה להחליף צבעים. את רואה, תראי איזה צבעים, הוא גם מספר על החיים של הפוסק, הוא ברח מעיראק, הגיע לאיתה, תראי איך הכל יודע, את כל הפרטים גם על החיים שלהם והכל. וזה רק שאלה אחת מיני אלפי שאלות. אמרתי לה, יש עוד 10 עמודים, אנחנו נגיע ל-150 מקורות. זה רק שאלה אחת. מה יש לך להגיד? היא מסתכלת עליי. אם ראיתם בן אדם שעומד למות מבושה, זה היה הרגע הזה. ניתה עגבניה. אמרה ככה. ככה, במילים האלה. אני כל כך מתביישת. זה לא אנושי, זה על אנושי. אמרתי לה, בוקר טוב. משווה את הפלגמט הזה, אהרון ברק. הלכלוך של הציפורן של הרב עובדיה עוד הוא לא זכה להיות. חזרה בתשובה מלאה במקום, כי מי שמעריך חוכמה, חשב שיש לו את החוכמה. ברגע שנותנים לו חוכמה אמיתית, הוא בועט בחוכמה המדומה שלו לפח, לאלף פח זבל. זה מה שאני תמיד אומר, בינם יש לו מטבע כסף. אין לו כלום, זה המטבע שנתנו לו. הוא מעריך אותו, הוא שווה $50, זה כל מה שיש לו. ברגע שהבאת לו מטבע מזהב, שווה, אני יודע מה, $4,000. הוא מתעסק יותר במטבע של $50, שם אותו במגירה ושכח ממנו. איפה המטבע שהיית משחק בו כל יום? מה אתה מזכיר לי אותו בכלל? בוא תראה מה קיבלתי במקומו. ואם יביאו לו יהלום 10 קרת, הוא יסתכל על המטבע זהב, מה אתה מבזבז את הזמן עליו? יש לך יהלום של $10 מיליון. הבנתם? זה מה שאני תמיד אומר וכועסים עליי. אני בן אדם מנסה לחשוב ישר, בלי פוליטיקות. אני אומר, מה צריך לעזוב את ארץ הקודש? יש לך פה את התנאים הגדולים והנביאים, כל גדולי ההיסטוריה של עם ישראל, נביאים, נביאים שדיברו עם השם גבורים פה. לא אחד שהקטירו אותו לגדול הדור, אנשים. מדובר השם, השם דיבר איתו, השם נתן לו נבואות. קבורים פה בצפון נביאים, תנאים מחיי מתים,
אנשים, רבי עקיבא, רבי יהודה הנשיא, וגדולי הראשונים, והרמב״ם, מה שייך לעזוב את כל אלה ולנסוע לחוץ לארץ לקברים של צדיקים שחיו לפני 100-200 שנה? כל הכבוד לצדיקים, אלא חלילה לא לזלזל באף אחד, אבל יש לך יהלום של 10 קראט ואתה הולך להחליף אותו במטבע זהב? הרי אין אף 1,000 אחרונים בדור הזה, 1,000 אחרונים ב100 שנה האחרונות לא ישבו לרמב״ם, ביחד. ואלף רמב״ם לא ישבו לאמורה אחד, ואלף אמוראים לא ישבו לתנא אחד, ואלף תנאים לא ישבו למשה רבנו, לנביא שדיבר עם השם. אז מה אתה עכשיו הולך, יש לך יהלום 10 קראט ואתה הולך להחליף אותו במטבע מכסף או מזהב? איפה ההיגיון שלך? אדרבה זה מליג על הראשונים, אתה גר בצפון ליד רבי עקיבא, מחיי המתים, היהודי הכי גדול שחי בהיסטוריה, רבי עקיבא. הגיע למדרגות הכי גבוהות בעצמו. משה, השם נתן לו את זה, איך אומרים? הכניס לו דיסק. עלה 40 יום להר וקיבל דיסקט. הכניס לו את הכל על מגש למשה. משה הוכיח את עצמו שהוא ראוי. אז השם נתן לו מתנה. אבל רבי עקיבא השיג את זה ב-80 שנה של עמל. 80 שנה של עמל. 24,000 תנאים, התלמידים שלו היו קטן שבהם מחיי מתים. מה שרבי עקיבא הגיע, אף אחד לא יגיע ולא הגיע לעולם. יש לך אותו מעבר לבית בטבריה שם. אתה עוזב אותו ונוסע לקבר של צדיק שלך לפני 100, 200, 300, 400 שנה. אז אנשים לא חושבים. כל הצדיקים הם גדולים. כולם הם ענקים. כל אחד ביחס לדור שלו היה גדול לדור. וכולם כבודם במקומה מונח. וחלילה, חלילה אי פעם להגיד מילה שלילית על מישהו אחד מהם. אבל יש גם לכל דבר היגיון. כן, אתם יודעים, יש איזה בת של איזה תלמיד חכם, היא שאלה אותו על יעקב אבינו, קושיה על יעקב אבינו. היא אומרת, איך יעקב אבינו הגיע למצרים בגיל 130, ילדה פיקחית, בגיל 130 וחי עד גיל 147, 17 שנה האחרונות של חייו היו טובים, 17 גימטריה טוב. זאת אומרת, החיים, השנים האחיודות שיעקב היה לו נחת רוח, הרי היה לו חיים נוראים ליעקב. חיים נוראים היה לו. קודם כל, רק דבר אחד חלילה, 1,000 פעמים חס ושלום, אדם שגוי יחטוף את הבת שלו ויעשה לה מה שעשו לדינה, הוא נשבר לכל החיים. מי יכול לתפקד אחרי כזה דבר? חס ושלום, תשמע שזה חמאסניק חטף את הבת שלך וזה, אתה יכול אחרי כזה דבר לחיות? אנשים היום מהצער הורגים את עצמם. והבן שלך שלמדת איתו תורה יום יום והוא הבן היקיר לך וכולי, פתאום חיה רעה אכלה אותו, מביאים לך את הבגד שלו טבול בדם, ואשתו אהבת חייו שהוא היה מוכן לעבוד, בעצם עבד בשביל 14 שנה, 20 שנה בסוף, 20 שנה מחייו הוא מסר רק בשביל הזכות להיות נשוי לה, נפטרת בגיל 36, ונפטרת מפליטת פה שלו. שהוא אומר ללבן הנוכל הזה, אם מישהו גנב את הטרפים שלך שלא יחיה. הוא לא ידע שזה. מי חלם עכשיו, מה היא בכלל לקחה את זה? בשביל מה? מה היא רצתה לעשות עם זה? את רוצה להעלים את זה? תזרקי את זה למים. הרי עברתם את הנחל. תעיפי את זה בפנים, שישקע בפנים. מה את עכשיו יושבת? היה פה מין כזה, איך אומרים, השטן סידר פה, ועשיו רודף אחריו להרוג אותו, ו-20 שנה הוא מתחבא, ולבן נצל אותו, ומעביד אותו, ובסוף עוד רודף אחריו, וגזלת מאיתנו את כל הצון. בקיצור, החיים שלו לא היה פיקניק. אז היא שואלת את האבא שלה, יעקב הגיע למצרים, 17 שנה הוא עם יוסף, יוסף המלך, שר האוצר של כל העולם, 80 שנה שלט בכל הכיפה. איך ייתכן שיעקב לא שאל את יוסף, מה קרה לך? איך הגעת פה למקום התמה הזה? שלחתי אותך לחפש את האחים שלך, נכון? תספר לי מרגע זה ועלה מה היה. הרי כל אדם ברדת, זה הדבר הראשון שהיה שואל, חצי דקה אחרי שהוא הגיע לפגוש אותו. נשיקות, חיבוקים, שמע ישראל, יוספי, כנס רגע לחדר, יש לי שאלה חשובה לדבר איתך, נכון או לא? מי לא היה עושה כזה דבר? מילא יום יומיים, שבוע, תגידו, חיכה, שירגע, איך אומרים, עד ירגע השר, אבל 17 שנה, הילדה שואלת שאלה טובה.
מה הסיבה באמת שזה לא קרה? איך הרי יוסף לא אמר לו שום דבר? 17 שנה, מגדלות... יפה מאוד, אז יוסף כדי למנוע את המפגש הזה שיהיה בארבע עיניים בינו לבין יעקב, שאז הוא יתחיל לשאול אותו שאלות אישיות, מה באמת קרה, 17 שנה יוסף דאג שאף פעם הוא לא יתייחד עם אבא שלו בלי עוד אנשים. כי הוא יודע שאבא שלו לא ישאל דברים לשון הרע על האחים ליד אנשים. אז הוא תמיד דאג שיהיו איתו עוד כמה מהמשרתים, מהשומרים האלה, מהגויים, שאף פעם הוא לא יגיע איתו למצב שהוא ישאל אותו על האחים, ואז צריך להגיד לו את האמת. ואז הוא ינשל אותה מהירושה, או שיקפיד עליהם, מי יודע אם הם יחיו בכלל. לא רק שהוא לא חיפש נקמות, והשאיר את הכל בידי השם, עוד הוא עזר הכל כדי להגן עליהם, שיעקב לא ידע מזה. אז היא שואלת, אז הוא שואל אותה, תגידי, תראו מה הוא אמר לחכם. אמר לה, תגידי, שאלה כזאת, היית שואלת על הגאון מווילנה? שהרי ידוע שהוא לא בזבז דקה בחייו. כל דקה הייתה ספורה אצלו, מדודה כחוט השערה. לא היה אצלו כזה דבר ביטול תורה. בקושי היה ישן. אחרי 50 שנה שהוא ראה את אחותו, אחרי 50 שנה הוא לא ידע אם היא חיה או מתה. 50 שנה עבר, מאז שהם היו נערים. יום אחד אחותו מצאה אותו, זה לא היה כמו היום, אתה מחפש אותה בגוגל. העולם קצת שונה היה, אז לא היה תקשורת, לא היה בלשים, לא היה כל הדברים שיש היום. אז מה קרה? היא פתאום מצאה אותו, שאלו וזהו, גם שמו יצא והוא נהיה מפורסם וזה, אז היא כבר התחילה לשמוע עליו, הגיעה אליו, אחרי 50 שנה, אחותך מגיע. עכשיו אם אתה איזה פרסי או מרוקאי או בוחרי, מה אתה עושה? מסיבות, צלצולים, מביא את כל השכונה, מהר תכין, תביאו כבש, תשחטו, שבוע של משתה. השתבח שמו, סעודת הודעה להשם, אחותי חיה, הייתי בטוח שנפטרה מזמן, נכון או לא? מה זה, חיבוקים, נשיקות, איזה עושר, זה היום עשה, השם נגילה ונשמחה בו. מה הגאון מווילנה עשה? אמר לה, אני מאוד שמח שאת חיה, ברוך השם, שהשם הביא אותך עד הלום, אין הרבה זמן לבזבז בעולם הזה, נתראה בעולם הבא. נכנס לחדר והמשיך ללמוד. זה היה גאון מווילנה. זה לא היה שנייה שהוא מפסיק, כן? אז הוא שואל את הבת שלו, תגידי, על הגאון מווילנה, היית שואלת כזה דבר, שעכשיו הוא לא ראה את הבן שלו הרבה שנים, ועכשיו סוף סוף הוא הגיע. היה לו עכשיו זמן לבלבל את המוח על חקירות, מה היה, איך היה. הרי הראש שלו כל כולו בתורה. אומר לה, ומה את חושבת? מי יותר גדול, הגאון מווילנה או יעקב אבינו? פי אלף, אלפי אלפים, אי אפשר בכלל להבין מי זה היה יעקב אבינו, בחיר האבות. השם מעיד עליו שממנו ראוי שעם ישראל יצא. אז הוא אומר לה, אז על הגאון מווילנה, את לא היית מקשה קושיות, בגלל שלמדת אצלי בבית שעל הגאון לא שואלים קושיות, שהראש שלו כל כולו בתוך התורה, ואם הוא לא התעניין וחקר מה היה, איך היה, סימן שזה דברים בטלים בעיניו. הוא לא מבזבז דקה. אז למה על יעקב את שואלת? מי אמר שיעקב מתעניין? בכל זאת, זו תשובה פלפלנית. אבל אנחנו אנשים פשוטים, רוצים תשובה שיורדת אל העם. זה דבר שאבא אכפת לו מבנו, הוא בכה עליו שנים על גבי שנים, הוא היה חייב לדעת מה קורה, אבל יוסף מנע את זה. תראו, יוסף... הוא אחד היחידים שכתוב עליו בתואר שלו יוסף הצדיק. מי נתן לו את התואר הזה? מי קרא לו יוסף הצדיק? בתורה יש כזה פסוק יוסף הצדיק? לא. אז מי קרא לו יוסף הצדיק? חזל. חזל קראו לו יוסף הצדיק. עכשיו תגידו לי אתם, אם עכשיו בא איציק ואומר על אבי בשכונה, וואלה אבי בחור זהב, צדיק, ירא שמיים. שמענו, איך אומרים, נכנס מפה, יצא מפה. לא לוקחים את זה עכשיו כעובדה מוגמרת. אולי צדיק, אולי לא. שמענו. לא עכשיו הולכים להשקיע אצלו מיליונים בגלל שאיציק אמר עליו שהוא צדיק. אבל אם בא הרב של הבית הכנסת ואומר שהוא צדיק, כבר נותנים לזה יותר חשיבות. ואם בא גדול הדור ואומר שהוא צדיק, נגיד הרב עובדיה או הרב קניבסקי, אחד מהם,
אומר לך, אני מכיר אותו, זה בן אדם ירא שמיים צדיק, אז עכשיו אתה כבר ממש מעריץ של האבי הזה. ואם היה בא הרמב״ם אומר עליו שהוא צדיק, הרמב״ם אומר, חקרתי ודרשתי, ואני מכיר אותו תוכו כברוב, הוא אדם ירא שמיים בתכלית העירה. וואו! אתה משתחווה לו כל פעם שאתה רואה אותו. כבוד הרב, כבוד הרב, מה רב? אני אבי מהשכונה. לא, אבל הרמב״ם מעיד עליך שאתה... ואם חז"ל אומרים עליו שהוא צדיק, ברוח הקודש הכל אצלם, אז ודאי אתם מסכימים איתי שאין שום צל של ספק, חזק וברור. נכון? אין שום צל של ספק. אם כל חז"ל פה אחד מסכימים שיוסף הוא צדיק. יש כאלה שיש עליהם מחלוקת, למשל הנוח. האם נוח היה צדיק רק בדור שלו או גם בדורות אחרים? יש כבר על זה ויכוח. יש עוד אחרים שהיה עליהם ויכוח, איוב, כל מיני כאלה. שמשון הגיבור, שמשון, יש עליו גם כן פלפולים. אבל על יוסף אין שום פלפולים. שומעים? אפילו על אברהם ועל יעקב, הרמב"ן מותח ביקורת. למשל שיעקב הכביא את דינה מעשיו. אז הוא אומר שזה היה פגם באמונה. שאברהם אמר, תגידי לשרה, תגידי שאת אחותי. הרמב"ן, אנחנו לא יכולים לפתוח את הפה, אבל זה הרמב"ן מגדולי הראשונים. או שהרמב"ן אומר שבגלל ששרה אינתה את הגר, אנחנו סובלים מהילדים של הגר לכל הדורות. זה משפט רצח זה, זה לא איזה האשמה קטנה. בגלל ששרה אינתה את הגר, מעשה אבות סימן לבנים. הצאצאים של הגר יענו אותנו מידה כנגד מידה עד סוף כל הדורות. אתם יודעים מה זה? להגיד כזה דבר? חייב שיהיה לך רוח הקודש כדי להגיד כזה דבר. זה מזכיר לי מעשה שהיה עם הרב בן ציון אבא שאול זצל, שהוא פעם היה איזה נהג אוטובוס בירושלים חילוני, והנהג הזה נסע באוטובוס, ופתאום לא עלינו קפצה לו ילדה קטנה בת 3-4 לכביש. השנייה האחרונה, אי אפשר היה למנוע את התאונה. הוא בלם, האוטובוס פגע בה ונהרגה במקום. ועל אחת כמה וכמה עכשיו, כל הצער והכאב, אמא של הילדה יושבת שורה ראשונה לידו באוטובוס. זאת אומרת, אמא של הילדה הייתה צריכה לרדת בתחנה הזאת, והיא ראתה את הבת שלה נהרגת לנגד עיניה. יואו, איזה התעלפויות וצעקות ובחיות, והנהג המסכן הזה גם קיבל שיתוק, הוא מבולבל כולו. אחרי שנרגעו קצת ארוחות, אמר לה, לאמא, את ראית, ראית שזה לא יכולתי לעשות שום דבר, היא רצה פתאום לכביש, אני מצטער, תסלחי לי. אז היא אמרה לו, מה שכבר נעשה, נעשה, אין מה, אין, את הנעשה אין להשיב. אבל, לקחת נשמה, תחזיר נשמה, ככה היא אמרה לו, את המשפט הזה. לקחת נשמה, תחזיר נשמה. הוא אומר, איך אני יכול להחזיר את הנשמה? הייתי נותן את הכל כדי להחזיר את הנשמה, כאילו של הילדה. הוא לא הבין אותה, מה היא מדברת. היא אומרת, על הילדה כבר עבוד, אני לא מדברת על הילדה. אני מדברת על הנשמה שלך. הילדה הזאת הייתה ילדה צדיקה, היא הייתה במחנה של אלה עם העירת שמיים. אתה לקחת אותה מהשם, אתה צריך להחזיר לשם נשמה. תחזור בתשובה. עכשיו, הוא במצבו... מה כבר היה אומר? בטח, אני אחזור בתשובה, אני מבטיח לך וכו'. בקיצור, הבן אדם קיים את מה שהבטיח. בדרך כלל אנשים לא מקיימים. עובר שבוע, שבועיים, חוזרים לשגרה. האדם הזה קיים. קיים. ואז, מהרגע שהוא התחיל לחזור בתשובה, הוא עובר ייסורי מוות. פיתרו אותו מהחברת אוטובוסים, אין לו עבודה, אין לו שידוך. הרבה מצביעים עליו ברחוב, זה שהרק את הילדה. אז כן, נהרסו לו החיים. אמרו לו, הולך לחכם בן ציון, הוא יש לו רוח הקודש. שיגיד לך מה לעשות, איזה תיקון. הוא בא לחכם בן ציון, סיפר לו את המעשה, שכבר כולם ידעו ממנו. הוא אמר לו, התיקון שלך, אתה צריך לקום, לעזוב את הארץ, לנסוע לחוץ לארץ, סע לאמריקה, ותדאג כל שבוע לעבור מקום, שלא תישאר באותו מקום יותר משבוע. כל שבוע גמרת במקום מסוים, תעבור לעיר אחרת, ותעבור ככה כל שבוע.
גלות, נדודים. עד שיום אחד יציעו לך שידוך טוב, אתה תראה שזה זה, ותתארס, ותבוא עם השידוך שלך חזרה לארץ, ונגמר התיקון שלך. על ההריגה הזאת. הרי מה זה הריגה? הריגה בשוגג זה עיר מקלט. הוא היה צריך עכשיו ללכת לעיר מקלט, כמו שנקרא בימינו כלא. כלא, אמנם בתנאים פחות חמורים, אבל זה כלא. אתה מבודד מהמשפחה, מעבירים אותך, הפסדת את הביזנס, את הלקוחות שלך, זה לא חיים. ואתה צריך לשבת שם ולהתפלל שהכהן הגדול ייפטר מן העולם. תאר לך שהוא בן 50 עכשיו, הוא יכול לחיות לי עוד 40 שנה עכשיו. מה, אני אהיה פה קבור 40 שנה עכשיו? מלא, הוא בן 90, אתה אומר, טוב, חצי נחמה. קונה עליו פוליסת ביטוח. מתפלל כל יום, קורא תהילים. אבל אם הוא עכשיו בן 50, מאיפה אתה יודע כמה זמן תהיה שם? אתה צריך להישאר שם עד שהכהן הגדול ייפטר. יכול להיות 40 שנה. זה נורא והיום, על תאונה בשוגג. בשוגג, בלי כוונה, אף לך משהו מהיד, פגע למישהו בראש. או שנפל לך משהו מהחלון ונפל על הראש של מישהו והרג אותו. או שניקית את התריס והתריס פתאום התהפך ונפל למישהו על הראש. זה ודאי שלא היה לך שום כוונה להרוג, כן? ואתה עוד סובל מזה ונשבר ומקבל דיכאון. אז החכם בן ציון אמר לו ככה לעשות, וככה היה. כמה שנים הוא נע ונד, עד שמצא שידוך, הגיע לארץ והתחתן. עכשיו אני שואל אתכם. בואו נראה, ננתח את הסוגיה הזאת לעומק. בואו נעמיק. הרי כל מי שהכיר את חכם בן ציון אבא שאול, ידע שצדיק כזה תהפוך את כל העולם לא תמצא. לא רק גאון הגאונים, לא רק גדול המקובלים, מלא בייסורים, אשתו איזה 12-13 הפלות היה לה, נפל לה התינוק. בן אחד נולד להם מאיזה 13 הריונות. משהו לא מובן, גם חצי גוף משותק, כיסא גלגלי, מה לא? אבל יראת שמיים מבהילה הייתה לו. ועמקות בתורה, ומצאו אותו שעתיים הליכה מסורוצקין, איפה שהוא היה גר. מישהו איזה תפס אותו, איזה דתי, שעתיים הליכה, הבית כנסת היה בלוק מהבית. כבוד הרב, מה אתה עושה פה? באזור של החילונים שם, לא יודע איפה זה היה, בצד השני של ירושלים. מה אתה עושה פה? איפה אני? אומר לו, אתה שעתיים, איפה שאתה גר? איך הגעת לפה? מה היה פה? הוא אומר, וואה, אני הייתי שקוע באיזה סוגיה, לא שמתי לב. שעתיים הוא שקוע בסוגיה, הוא הולך שעתיים, במקום בלוק ליד הבית, הוא הלך ישר שעתיים, הגיע לצד השני של ירושלים. הרב שלי, התלמיד מובהק שלו, 12 שנה למד איתו יום יום. הוא שאל אותו, איזה מצווה כבוד הרב לא יכול לקיים? עכשיו יגיד לו, אולי לא תחמוד, זה קשה מאוד. יש מצוות מאוד קשה, כיבוד הורים, לדקדק, זה מאוד קשה. מה ענה לו? אמר לו, אני לא מבין איך אפשר לעמוד בזה, להיות כמה דקות בשירותים מבלי להרהר דברי תורה. אני לא מצליח. הורק את עצמי, ננסה לחשוב על החשבונות, על זה, כל מיני דברים. איך אפשר להיות כמה דקות מבלי להרהר על איזה סוגיה? הלוואי עלינו כאלה צרות. אני מאחל לכולכם שבעולם הבא, במשפט שלכם, יגידו לכם, אנחנו כועסים עליך מאוד, שלא יכולת להפסיק מלערער בדברי תורה במקום המתונף בשירותים. סימן שמצבך טוב. אם זו האשמה היחידה שהתובע הביא נגדך, סימן שהגעת למדרגה גבוהה, כן? זה מה שהוא אמר לה, אני לא יכול להחזיק את עצמי. איך אני יכול להימנע מדברי תורה? בקיצור, עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אדם כזה ירא שמיים, שכל הזמן דאג לו להוציא בטעות שקר מהפה, ופעם אחד ראה אותו בערבית, שם כסף בקופה. אומר לו, כבוד הרב, אתה הרי הולך לפי הקבלה. בלילה זה לא זמן של צדקה בערבית. נותנים שחרית ומנחה. איך זה שאתה מקפיד כל פעם לפני שאתה מתפלל לשים כסף בקופה בערבית? 22:00, 21:00. הוא אומר, אני לא נותן את זה מדין צדקה. אני נותן את זה מדין הכרת הטוב לגבאים פה שמנקים והבית כנסת. אני בא, יש פה חשמל, עולה פה כסף. אני בא להתפלל פה, אני חייב להשתתף. אני לא מסתכל על זה כצדקה, זה חובה. אני בא, יש פה תה, קפה, מזגן, חימום,
אני יודע מה, כל מה שצריך, הוצאות, שטיח, ניקיונות, צבע פעם בשנה, יש הוצאות. אז אני בא, אני אתפלל פה ולא אשתתף בהוצאות. כל פרט קטן הוא היה חושב. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אדם כזה מסוגל לשחק את עצמו בבא ולהרוס לבן אדם את החיים, להגיד לו, עזוב את ירושלים, סע לגלות, כל שבוע תעבור מקום, זה גזר דין מוות זה. אנחנו אנשים כמונו פשוטים ולא מתקרבים לאחוז ממנו, לא היינו מעיזים לעשות כזה דבר. אם היה בא לי אחד כזה, אומר לי, תגיד לי תיקון. אני לא, מה, אני יכול להגיד לך תיקון? מי אני בכלל? אני הייתי ממציא לו כזה דבר, תיסע לחוץ לארץ, כל שבוע תעבור עיר. אני, על דבר כזה אתה מאבד את העולם הבא שלך, מה זה, זה צחוק? אם אתה משחק אותה, בבא. הרי ודאי שהוא לא היה עושה את זה לעולם, אם זה לא היה 100% אמת. אז אם הוא כבר אמר לו את זה, אז אתה יודע בוודאות שהיה לו ממש נבואה, רוח הקודש. שהוא אמר לו, ככה יהיה, ובאמת הוא מצא את הזיווג. הדוד שלי עליו השלום, פעם בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, אני עומד להשתחרר מחברת אמקור. אז היה אמקור מקררים, לא יודע אם הם קיימים עדיין. ואמר, אני עומד לקבל פנסיה. פיצויים. הפנסיה מספיקה לקנות דירה שלמה ברמלה. וחצי דירה בירושלים. מה לעשות? לעבור לירושלים, לשים את הכסף ולקחת חצי מהדירה משכנתה? טוב, כבר אין לי הכנסה, אני פנסיונר. ולסמוך על השם, או לקנות דירה שלמה ברמלה, בלי שיהיה לי משכנתה, ואני ידעתי ברמלה. מה אומר לו חכם בן ציון? אומר לו, מתי אתה צריך לקבל את הכסף? אומר לו, עוד חודשיים. אומר לו, שהכסף יהיה לך ביד, אז תשאל אותי את השאלה הזאת. הדוד שלי כמעט התעלף. הוא יודע הרי שיש לו רוח הקודש. אז הוא כבר הבין דבר מתוך דבר. וואו, חכם בן ציון כנראה רואה שהכסף בכלל לא יבוא אליי. יעשו לי איזה טריק. לא חסר טריקים היום בעולם הזה. ומיד נבעל. 40 שנה עבדתי, לא יתנו לי פיצויים. מה, כבוד הרב, אתה רואה משהו? אומר, לא, תירגע. לא, אתה בטח רואה שאני לא אקבל את הכסף. לא, תהיה רגוע, אתה תקבל בעזרת השם. אז למה? מה ההבדל? אם עכשיו אני שואל עוד חודשיים, הרי זו אותה שאלה. מה ישתנה בשאלה? מה הוא ענה לו? לא תאמינו, מה הוא ענה לו? אמר לו, עכשיו זה שאלה תיאורטית. זה לא הלכה למעשה. שהכסף יהיה לך ביד ותצטרך להחליט איזה דירה לקנות, זה כבר יהיה הלכה למעשה, אז הקדוש ברוך הוא יראה לי מה להורות לך. שומעים? זה בדור שלנו חי בן אדם כזה. זה משה רבנו בקטן, כמו שהיה אז משה, השם אומר לו מה דברים, מה לעשות, מה... זה בדור שלנו. יש מסתם עוד כמה כאלה, אני לא מכיר את כולם, אבל זה אני יודע מסיפורים ממקור ראשון. אז הוא אמר, הוא זה שאמר, רבותיי, אתם חושבים שהצרות בא מהחילונים? הצרות בא מהחרדים. כי החילונים הם בכלל כבר לא יודעים מזמן מה תכלית החיים, הם לא יודעים מה זה שבת, הם לא יודעים לקרוא. מה אתה מדבר איתי עכשיו על תורה? לקרוא הם לא יודעים. אז מה אתה מצפה מאדם שלא יודע לקרוא ושטפו לו את המוח נגד התורה ונגד החרדים 20, 30, 40 שנה כל היום וכל הלילה? וגם באוניברסיטה שלא לימדו אותו כפירה, ולהריץ כל מיני מדענים מדומים עם כל מיני השערות מדעיות. מעניין, אלה שבאים להילחם על התורה, כל מה שהתורה אומרת, מקימים ועדת חקירה, מלחמות, ויכוחים. כל מדען אנונימי באירופה, באמריקה, לא משנה איפה, רוסיה, טוען איזה טענה, ישר הם מקבלים את זה כתורה מסיני. אבל מילא אם אתה אדם סקפטי, ואתה לא מאמין במה שכתוב בתורה, ואתה גם לא מאמין מה שהמדענים טוענים, מילא, לפחות אתה אדם ישר. זו האמת שלך, אתה לא מאמין לאף אחד. אבל למה כל דבר שאלפי שנה כולם טוענים, כל גדולי ההיסטוריה, שהתורה היא אמת, וקיבלנו תורה בהר סיני, ושבת זה יום קדוש, ומחלל שבת הרי הוא כגוי, כל הדברים האלה שגדלנו עליהם למשך מעל 2,000 שנה, זה אתה מטיל ספק בהכל,
וכל איזה טענה מטופשת, באנו מהקופים, העולם בין מיליארדי שנה, וכך קרה, וכך היה, והיה פיצוץ, והיה אלף פיצוצים, עד שנהיה פתאום איזה... למה לשטויות האלה אתה מיד מוסר נפש? זה מה שאני אמרתי למתנגדי החיסונים. הרי כל היום מפציצים אותי. מה, אתם יודעים כמה אנשים הפסיקו לשמוע את הדרשות שלי בגלל שאני בעד לקבל חיסונים? אם תראו את הכמויות, לא תאמינו. אבל אני הולך עם האמת שלי. גדולי הדור אמרו לעשות, זה לא מעניין אותי מה חושבים, הרופאים והמדענים, זה לא מעניין אותי. כל הרבנים הכי גדולים, ספרדים ואשכנזים, פסקו לעשות, נגמר. אני ככה הורדתי לכל מי שומע אותי. יש אנשים פה הרי נדלקים כמו אש, עד כדי איומים ברצח, הם כבר מסוגלים להיים ברצח. והם רק שומעים, איזה צעק, הם יושבים 15 שעות ביום ושולחים אלפי הודעות וסרטונים ועושים קבוצות. אני שואל את אותם אנשים, אנחנו לא יודעים מי צודק. אולי אתם צודקים, אולי הרב חיים קניאבסקי צודק, לא יודעים. שמשיח יבוא נדע מי באמת צדק. אבל דבר אחד אני ודאי יודע. שהתורה אמרה לא לשמוע לכם, לשמוע לא. לחכמי הדור, ועשית ככל אשר ירוך. אז כשאני צריך לבחור בין איזה טענה של מישהו שמושפע מסרטונים ביוטיוב, או טענות של חכמי התורה, אני שומע בכל חכמי התורה, יבוא מחר אליהו הנביא והמשיח, ונשאל אותם החיסונים מצילים חיים או הורסים חיים, והוא יכול להפתיע אותנו ולהגיד שזה הרס? אין שום טענה. התורה ציוותה אותנו לשמוע בכל חכמי התורה, נגמר הסיפור. גם בגמרא התחלתי להסביר, כל הוויכוחים בגמרא הם שקולים, כל המחלוקות הם שקולות. ובסוף הגמרא פוסקת, הלכה כפלוני, הלכה כאלמוני, אבל זה לא בטוח שהוא צודק. שיבוא אליהו הנביא ויבוא המשיח, אנחנו נשאל אותו מי צדק באמת? מי צדק פה? ואז הוא יגיד, פה צדק רבי עקיבא, ופה צדק רבי טרפון, ופה חכמים צדקו, ופה אביי צדק. ואז אנחנו נדע את האמת האבסולוטית של הקדוש ברוך הוא. כרגע אנחנו לא יודעים אותה, אנחנו יודעים את החוקים של התורה. יש מחלוקת, יחיד ורבים, הלכה כרבים, לא בכמות, באיכות. זו תאומות מאוד נפוצה. לא פוסקים הלכה כרבים מבחינה מספרית, מבחינה איכותית. מה פירוש? אם יש עכשיו 1,000 רבנים, תלמידי חכמים, רגילים, זה בן 40, זה בן 35, זה בן 50, רגילים, זה ראש בית כנסת, זה ראש כולל, זה אברך חשוב, הם כולם אומרים על איזה דין בהלכות שבת שזה מותר לכתחילה. ויבוא הרב אלישיב זצ"ל ויגיד זה איסור קראת. מי שעושה את זה מחלל שבת. 1,000 רבנים רגילים, תלמידי חכמים ואברכים, אמרו מותר. הרב אלישיב או הרב עובדיה או הרב בן ציון אבא שאול אמרו אסור. למי נשמע? מה השאלה פה? אין שום ספק. אין אף אחד שחולק על כזה דבר. חייבים לשמוע לגדול ביותר בתורה. 1,000 מערערים, 1,000 טענו טענות אחרות. זה לא משנה מה הם טוענים. הם כל אחד יש לו 60%, 70% ידע תורני. הוא כבר ברמות הכי גבוהות. מה שהוא רואה, אף אחד מהאלף האלה לא רואה. הם רק רואים 70% מהתמונה. הוא רואה יותר מהם. הרב שלי סיפר לי שהוא היה בחדר עם חכם בן ציון אבא שאול ונכנסה אישה לשאול שאלה על ניתוח של חיים ומוות. הרופאים אמרו לה זה ניתוח מסובך והוא יכול להסתיים במוות. והוא אומר שהוא חכם בן ציון הוריד את הראש ככה על השולחן, שם את המצח על השולחן, 5 דקות. 5 דקות, הוא והאישה וחכם בן ציון הראש שלו על השולחן, 5 דקות. מצב מביך. אישה יושבת פה, הוא עומד פה וחכם בן ציון הראש שלו על השולחן. פתאום הוא הרים את הראש, אמר לה תעשי את הניתוח והכל יהיה בסדר. אז היא אמרה לו, כבוד הרב, אבל הרבה רופאים אומרים שעדיף להישאר ככה במצבי כי אני יכולה להיות משותקת או למות. אמר לה, תעשי והכל יהיה בסדר. כשהיא יצאה, אמר לו, כבוד הרב, מה, כבודו פוסק הלכות של חיים ומוות לפי רוח הקודש? הרי כתוב לא בשמיים היא. כשהיה לו קושייה, הוא נזף בו. אומר, זה אחד הפעמים היחידות שהוא נזף בי. אומר לי, חס ושלום, מה אתה חושב? אני עניתי לה מרוח הקודש?
עברתי על כל הסוגיות בשס ובכל הראשונים שקשורים לנושא שלה. שקלתי את כל ההיבטים. ובסוף פסקתי פסק הלכה לא קשור בכלל לרוח הקודש. 5 דקות. אז למי נשמע? לאחד כזה או לאחד מהדרשנים של יוטיוב? שוטה טיפש שבכלל חושב אחרת. מי יכול לחשוב כזה דבר? אחד יכול להיות שקול כ-100,000. זה לא משנה מה הם טוענים. זה משנה מה גדול הדור פסק, זהו זה. וגם החכמים יגידו לך ככה. אם יבוא היום רב גדול מאוד ויגיד משהו, ויגיד לו כבודו, חולק על הרמב״ם. מה? הרמב״ם אומר אחרת? כן, מרים לו איזה ספר, הנה הרמב״ם ככה פוסק. מיד הוא מבטל את דעתו. מחילה מכבוד, אני לא ידעתי, אני מבטל את דעתי, תשכחו מזה. הרמב״ם פסק אחרת, מי אני לחלוק על הרמב״ם? אני לא יכול לחלוק על הרמב״ם. באמת לגבי העניין הזה, זה עניין שהיום גם בארץ וגם בעולם יש זרמים מסוימים וכל אחד יש לו את הרבנים שלו, הרבנים הגדולים שלו. הרבה פעמים יש ממש כתבים ביניהם, כן. לגבי כל מיני סוגיות, גם מבחינה השקפתית. אז אחד יגיד, כמו שהרב אמר, הרב אמר, יש את הדוקטור הגדול ששם כל התורה נמצאת, אז כדאי ללכת לפיו. אז הוא יגיד, לא, הרב שלי הוא בזרם שלי, והוא ככה אומר, ואני הולך לפיו. בסדר, יש את הבעיה הזאת היום, זה נכון. כל אחד ילך לפי הגדול שהקהילה שלו פוסקת לפיו. אחד ילך לפי רב חיים, והשני לפי רב אדלשטיין, והשלישי לפי רב עובדיה, ואחד לפי הרב מזוז. בסדר, ילך, לפחות הוא הולך לפי גדול תורה, שכולם מסכימים שהוא גדול תורה. אבל היום מביאים לך כל מיני רבנים אנונימיים, כל מיני, אפילו חלקם דיינים. שמים אותם כבר פלוקטה לאנשים שהם בני 95, כל החיים שלהם עמלו בתורה. הוא אפילו לא חצי בגיל ממנו. הוא לא מתקרב ל5% מהגדלות שלו. אתה יודע, הרב חיים קניאבסקי, חכם בן ציון אבא שאול נתן דרשה בפורת יוסף לפני 40 ומשהו שנה, שהסטייפלר עוד היה חי, ורב חיים היה בן 50 בערך. שמע טוב, הוא היה בן 50, 55. הרב בן ציון אבא שאול אמר, יש 5 אנשים בעולם שיודעים את כל התורה. כל התורה. מונחים בכל התורה, אין דבר שהם לא בקיאים בו. והוא מנע את 5. אתה רוצה לשמוע מי הם? זה היה לפני 40 שנה. הסטייפלר, הרב קרויזרט מבלגיה, הרב עובדיה יוסף, לפני 40 שנה, תחשוב, רב חיים קניאבסקי, שהיה בן 50, רב חיים קניאבסקי, והחמישי, אמרתי הסטייפלר, סטייפלר, רב חיים קניאבסקי, רב עובדיה, הרב קרויזר, ו... מי זה היה החמישי? תכף אני אזכר. 5. זאת אומרת, זה היה, היום הרב חיים בסביבות 90, 92, זאת אומרת, הוא היה בן 50 ומשהו. הוא כבר אז היה בקיא בכל התורה, ואם הרב בן ציון אבא שאול אומר כזה דבר, אני יכול להגיד, אתה יכול להגיד, אנחנו אין לנו מושג. הרבה פעמים שואלים אותי, תגיד, מי היה יותר גדול, הרב עובדיה או הרב בן ציון? אני אומר, כדי לענות על שאלה כזו, אני צריך להיות לפחות קצת מעל שניהם. להסתכל עליהם מלמעלה, לראות מה הגדלות של זה, מה הגדלות של זה, ואז אני אגיד לך מי יותר גדול. לא הגעתי לאחוז מהם, איך אני יכול להגיד? זה כמו שבאים אליי, אומרים לי, תראה, התמונה הזאת באומנות נמכרה ב-$40 מיליון. אני אומר, וואלה, אם הייתי רואה את זה בפח זה ולא הייתי מרים את זה. אומרים לי, טוב, כי אתה לא מבין באומנות. אתה לא מבין. איזה טמבל אחד לקח קטשופ, עשה ככה 3 עיגולים על קנבס, כמה מכרו את התמונה הזאת? יש לזה שם, קטשופ און קנבס. מי יודע כמה? אני אתן לכם רמז. בכסף של התמונה המטופשת הזאת, הייתם יכולים לבנות 40 בתי כנסת כמו פה. ברחבי הארץ. $36 מיליון. לקחו קטשופ, כמה עולה קטשופ? דולר? קנבס, $5? עסוק. עכשיו, אני פעם העליתי את זה לדף שלי, יש שם, ברוך השם, הרבה אנשים, אלפים רבים, אבל אנשים התחילו להגיב. כל התגובות היו אותו דבר.
כי אנחנו לא מבינים באומנות. אז כולם כתבו, מה? הילדה שלי מציירת יותר יפה. הבן שלי בן 3 כבר עושה תמונות יותר יפה. מה זה השטויות האלה? באמת זה נראה הדבר הכי דבילי בעולם. איך דבר כזה מקטשופ ככה 3 עיגולים על קנבס הגיע למקריר כזה? תארגו אותי, אני לא מבין. זה כמו לשאול איך ביטקוין נהיה 70,000 דולר באיזשהו שלב. סתם מישהו המציא מטבע והחליטו שזה שווה. דברים שאי אפשר להבין אותם. אבל בתורה זה אמת, זה אפשר להבין. זה יודעים מי גדול ומי לא. אז אני רק רציתי לומר, אז אנשים מאוד מאיימים ומקללים ומפסיקים ומחרימים ומלכלכים ומוצאים כל... אני שואל את אותם אנשים רק שאלה אחת. מי צודק? רק השם יודע. אבל שאלה אחת אני שואל, איפה הייתם עד היום 80% מעם ישראל מחללי שבת ואין להם חלק לעולם הבא, ולא ראיתי פעם אחת שאתם עושים קבוצות וצורכים ואומרים כאן יש כאן רצח עם ואנשים פה מדרדרים, אנשים מאבדים את העולם הבא שלהם וצריכים להילחם בזה והעבירו פה את העם על דתו. איפה הייתם? לא שמעתי ציוץ אחד ממכם. איפה הייתם כל הזמן, בכל שאר הדברים? הרי יש עוד אלפי תרופות אחרות. גם התרופות האלה גורמות לנזקים. הנה, אני עכשיו לקחתי איזו תרופה, אמרו לי, אנחנו לא יכולים לתת לך אותה. זה תרופה נגד גירודים, נגד, איך קוראים לזה? פריחה. פריחה, יש לך פריחה, אני רוצה לך איזה פריחה. זה כדור אחד ביום, אתה צריך לעבור מלא בדיקות בכבד, לפני שאתה יכול לקחת את הכדור הזה. למה? זה יכול להרוס לך את החיים, להרוס לך את הכבד. אתה יכול למות. מה זה עושה לכבד? זה אני לא מבין, זה צריך לשאול את המדענים ואת הרופאים שהמציאו את זה. אז זה באמת עזר, זה הוציא את הפריחה והכל, אבל מה? האדם שהוא קצת שותה אלכוהול או זה, והכבד שלו גם ככה לא חזק, אם ייקח את הכדור הזה ימות. ויש מלא תרופות עם תופעות לוואי, שהרבה מהם מתו וניהו, קרה להם כל מיני בעיות וכו'. לא ראיתי כזו מלחמה. אני לא ראיתי אף אחד הולך וצורח שיש מצדי תועבה. איפה כל אותם צדיקים? שהם כל כך מחפת להם מחיי אדם, והם כל כך מגדפים את הרבנים, שבגלל הרבנים מתים. אחד אמרה שאני מקבל כסף מפייזר. אתם יודעים למה הוא משלמים לו. אנשים שוטים, חסרי שכל. אבל עזוב, לא משנה, אנחנו כבר ראינו דברים יותר מטופשים מזה. אבל הנקודה היא, אין לי בעיה שאתה קנאי. אין לי בעיה שאתה מוכן למות. אין לי גם בעיה שאתה מוכן להרוג בשביל האמת. אם אתה סובר שמישהו גורם לרצח עם, אדרבה, מצווה להרוג אותו. אבל למה אתה לא מדבר כלום על 2 מיליון הפלות שעשו פה? כל שנה 40,000 תינוקות רוצחים פה. לא שמעתי שעשית פה קבוצות וצעקות ומחאות, ואתה צורח על רבנים שמעלימים עין ולא עושים שום דבר בנושא. איפה כל הקינה שלך לחיי אדם? הרי כולם מסכימים שבהפלות רצחו פה פי מיליון יותר מהחיסון. נכון? לא מתו 2 מיליון איש בישראל מהחיסון, זה אתם מסכימים, נכון? למרות שזה אחד טען שכבר היה פה 100,000 לוויות. אני עוד חיפשתי איפה הם. בדרך כלל תיונים כל דבר ישר עובר בוואטסאפ. איפה אותם ה-100,000 לוויות? ברוך השם לא מצאנו אותם. אבל הנקודה היא שכולם מבינים שהדבר הזה לא מתקרב לדברים אחרים שהם פי 1,000 או פי מיליון יותר גרועים שנעשים פה יום יום. אז אם אתה כזה קנאי לחיי אדם, תצרח על הפלות, תצרח על זה שמעבירים כאן ילדים על דתם, תצרח על זה שיש לך מצעדי תועבה והורסים פה את המדינה, תצרח על זה שנתנו עכשיו 53 מיליארד שקל לסוני ישראל, נאצים שרוצים לשחוט את כולנו, על זה תעשה מאומות, על זה תעשה הפגנות, על זה תעשה קבוצות, זה הרבה יותר דחוף מהחיסון, הרבה! כל צביעות. שאתם רואים שבן אדם מקבל כאלה כוחות להילחם בגדולי ישראל ולהביא סרטונים וכל היום יושב על זה 15 שעות ושולח, צריכים לברר מאיפה באים הכוחות האלה. כי בדברים באמת שהם חשובים אין לו שום כוחות. דקה הוא לא ישקיע במניעת הפלות. דקה הוא לא משקיע במניעת חילולי שבת. מה יותר גרוע, לקבל חיסון או להפך למחלל שבת? הרי הרגע אמרתי לכם, ביטלו מצוות שופר ל-2,000 שנה, כדי שיהודי אחד פעם אחת לא יחלל שבת. לא שיהפך לגמרי למחלל שבת.
רק מהבושה פעם אחת הוא יישבר ויחלל שבת. פעם אחת. ביטלו שופר לכל עם ישראל בכל התפוצות. אתם יודעים מה זה להיות מחלל שבת? אם בן אדם היה יודע מה זה לחלל שבת, בעד 100 מיליארד דולר הוא פעם אחת לא היה מעיז לחלל. 100 מיליארד דולר הוא לא היה מעיז. ואנחנו נסיים בזה, אם כבר נכנסנו לנושא הזה, נסיים וזה, אני אתן לכם משל, תבינו. אם עכשיו אדם יש לו בית שווה 100 מיליון דולר, יש כאלה בתים באמריקה הרבה, 150 מיליון, 200 מיליון, אחוזות, פאר שאי אפשר להאמין. ובתוך הבית, חוץ מה-200 מיליון של הבית והאדמה, יש גם מוצרי אומנות בעוד 100 מיליון. אני מכיר בית אחד כזה. אתה נכנס עם האוטו, אתה נוסע 5 דקות בשבילים, עוד לא הגעת לבית. אדמות ועצים וגנים ומפלים, וכל נגיד 30 מטר עומד איזה סטנד כזה ומחזיק איזה פסל. איזה תינוק מדוכא, איזה כל מיני, אתם יודעים, מכירים את אלה? ככה, איזה יווני עושה ככה. עכשיו, אני איך הגעתי פעם למקום כזה? אני, שהוצאתי את הסרט הראשון, אינפורמציה אלוקית, לפני מעל 20 שנה, אז איזו אישה אחת שמטפלת בשני ילדים של אחד האנשים הכי עשירים בעולם. יש לו חברת הכימיקלים הכי גדולה בעולם. בטאפ 500, חברה ששווה עשרות מיליארדים. וזה בבעלותו, לא מחזיקי מניות. חברה שהמשפחה הם הבעלים. זה עושר שאי אפשר להאמין. בן אדם הזה, תרומה שלו זה 100 מיליון דולר. תרומה, 100 מיליון לאוניברסיטה, 40 מיליון לבית ספר, כאלה תרומות הם נותנים. קיצור, הבן אדם הזה, יש לו בית לחופשות. היא אומרת לי, מה? אז פעם אחת, היא התחילה לשלוח לי אימיילים שהיא עוזרת בתשובה, והיא כבר שומרת שבת, האישה הזו ישראלית, שהיא מטפלת בילדים. והיא אומרת, יש לי פה כל מיני בגדים שהם קונים, והם אפילו לא לובשים אותם. יש על זה עוד את התגים. עכשיו, זה לא מתאים לבחורי ישיבה כאלה בגדים, זה כל סמלה אלפי דולרים וזה, אבל מה, יש על זה עוד את התגים, ובאמריקה זה לא ישראל, שם אתה בא אחרי חצי שנה, קניתי את זה ואני לא משתמש בזה, מחזירים לך את הכסף, אין פה ויכוחים, ישר מזקים לך את הכרטיס, אז אני אומרת, בוא לפחות, זה סתם יזרק פה לפח, פעם בחודש תבוא, תיקח, תיתן את זה לבחורים, שילכו, יזדקו על זה. אז אני הייתי נוסע פעם וזה, אז פעם אני בא, אני רואה את כל הפסלים האלה, אני אומר לה, מה זה כל הפסלים האלה? היא מסתכלת, אני אומר לה, אתה יודע כמה כל פסל עלה לו? כמה? 2 מיליון דולר כל פסל, ויש 10 כאלה בגינה עומדים. יורד על זה גשם. 2 מיליון, תקציב של ישיבה שנתי או 4 שנים. עומדים שם פסלים שם, 2 מיליון כל פסל. הם לא יודעים מה לעשות בכסף. כאלה אנשים, אתם מבינים מה מדובר פה. בקיצור, יש לך כזה בית, ויש לך שטיחים פרסיים אנטיקה מלפני 300 שנה, כל אחד מיליוני דולרים. ויש לו מלא כספות מלאים בתכשיטים ומזומנים ושעוני יוקרה. בקיצור, הבית הזה 500 מיליון דולר. האישה הדליקה נרות שבת. ילד אחד רץ, פגע בנרות, נפל הנר על השטיח, השטיח התחיל להידלק. מתחיל אש, שריפה. יש לך מטף, יש לך סמיכות, יש לך מים, אתה יכול לחבות את האש עכשיו לפני שיהיה מאוחר מדי. אין אנשים בקומה השנייה. כולם בקומה הראשונה יכולים לברוח החוצה. ואתה עכשיו רוצה לחבות את האש. מותר? 500 מיליון דולר יישרפו עכשיו. אין פיקוח נפש, כי אתה יכול לרוץ החוצה ולברוח. ואין שכנים, זה לא יתפשט לשכנים, זה אחוזה. נגיד שאין עכשיו משרתים גויים. אני רוצה לחדד נקודה שהרבה לא מבינים. תשתמשו בזה כשאתם מדברים עם אנשים שמחללי שבת, שיתעוררו. אז עכשיו 500 מיליון דולר עומד להישרף, תמונות של חתונות, תעודות לידה, פספורטים, תמונות של הסבא שלך ואבא שלך, שאי אפשר, אי אפשר לשחזר את זה. זה דברים שהם סנטימנטליים, ומי יודע מה עוד. ועכשיו, שומעים? עכשיו אתה צועק לשכן, שזה במקרה הרב, כבוד הרב, שריפה, מה לעשות?
אין היתר, אי אפשר לחבות את האש. ועוד הרב, מה, 500 מיליון דולר יישרף? תן לי היתר לחבות את האש. מה, אני הקדוש ברוך הוא? אסור לחלל שבת, רק פיקוח נפש דוחה שבת, זהו. לא פיקוח ממון. אומר לו לרב, טוב, כאשר, איך אומרים, כאשר עבדתי, עבדתי, זה זוטו של ים. באמת, כבר הפסדתי את הכסף, לפחות שהתלמידי ישיבה יקבלו את זה. כבוד הרב, אם תתיר לי לחבות, אני נודר פה, הנה, אנשים שומעים, שאני נותן לך את כל הבית, כולל כל חפצי האומנות, במתנה, תרומה, תחזיר בתשובה, תחזק את הישיבות, תגדיל את המשכורות של האברכים, אני נותן את הכל בנדר לתרומה לצדקה. מה הרב עונה לו? אי אפשר. אי אפשר לחבות את האש בשבת. מה הרב יעשה ב-500 מיליון דולר? יעשה מיליון בעלי תשובה. כסף מביא בעלי תשובה, אין פה חוכמות בכלל. חילקנו פה 2 מיליון דיסקים, עשרות אלפים אנשים חזרו בתשובה. 2 מיליון דיסקים חילקנו בשנה אחת. זה עשה מהפכה פה בכל הארץ, כל הסדרות, שרים, תורה ומדע, האימות עם הקומר, עשרות אלפים, קיבלנו בלי סוף אימיילים, שאנשים נהיו שומרי שבת. כסף מייצר בעלי תשובה, כסף מייצר תורה, כסף מייצר חסד, כסף מייצר הרבה הרבה דברים. אם משתמשים נכון בכסף, כסף קוראים לו בלשון התורה דמים. כסף זה דמים, זה הדם שלך, זה החיות שלך, תשתמש בו נכון, תייצר ממנו מצוות. בקיצור, הוא אומר לו, הרב, אין היתר. אומר לו, אתה תעשה בזה מיליון בעלי תשובה. אתה יודע מה זה 500 מיליון דולר? אתה יכול לשים פרסומות שהתורה היא אמת בכל התחנות טלוויזיה, בכל העולם, ב-CNN יראו את זה כל רבע שעה. בתוך הסופרבול עולה 500,000 דולר לשנייה, אני חושב, פרסומת שם. המחירים, 5 מיליון דולר לפרסומת. אבל כל אמריקה יראו את זה. יראו שם איזה 5 מיליון יהודים יראו את זה. ישלח אותם לאיזה מקום שיראו שהתורה היא מן השמה. אתה יודע כמה בעלי תשובה יהיה? ב-500 מיליון דולר, כבוד הרב. אתה מציל ישיבות, אתה מציל ילדים מסמים, אתה מציל אלמנות. קח את הכל! תן לי פעם אחת לחבות את האש, ושלך הכל. אני מסתלק מפה. אין היתר. ואם הבית היה שווה 500 מיליארד דולר, אין היתר. בשביל פעם אחת לחלל שבת, אין היתר אפילו בעד 500 מיליארד דולר. איך אנשים מרשים לעצמם לחלל שבת 1,000 פעמים ביום? מדליק אור, מחבא, מדליק סיגריה, עוד אחד, מדליק, מחמם, קפה, מבשל, תופר, כותב, מדליק טלפון, מדליק מחשב, נכנס לאוטו, נוסע, כל לחיצה על הגז, חילול שבת חדש. מעוטט, עוד חילול שבת. מכוון תמרה, עוד חילול שבת. לוחץ על הברקס, עוד חילול שבת. מדליק את הרדיו, עוד חילול שבת. מכניס דיסק, עוד חילול שבת. גומר, סוגר את האוטו, לוחץ על השלט, נועל, עוד חילול שבת. חוזר, מדליק אותו, פותח עוד פעם, עוד חילול שבת. מניע, עוד חילול שבת. לוחץ על הגס, עוד חילול שבת. תעשו חשבון. אלפים של פעמים בשבת אחת, 50, 60, 70 שנה, מאות מיליארדים של איסורי סקילה וקראת, ואחר כך הוא אומר, אני בן אדם טוב. בן אדם טוב. אני, יש לי דרשה שלמה, הרבה כעסו עליה, אבל בסוף הם הודו. האם אפשר להגיד על בן אדם שהוא לא שומר מצוות, במיוחד מחלל שבת, שהוא בן אדם טוב? יש פשע יותר גדול מהמשפט הזה? בן אדם נחמד לכל העולם. נחמד, חברמן, נדיב, אוהב לעזור, יש לו לב זהב, באמת. כולם מודים שהוא בן אדם סחבק וטוב לב. אבל הוא טוב לכל העולם ויורק על השם כל יום. ומתכחש אליו, ומורד בו. אדם כזה, אם האדם הוא נחמד לכל השכונה, ורק על אבא שלו יורק וזורק עליו אבנים ומגדף אותו ליד כולם בפומבי. אבל הוא נחמד לכל השכונה. ואדם שהוא גועל נפש לכל השכונה וגם לאבא שלו. מי יותר גרוע? 2 חילונים. אחד נחמד לכל השכונה, רץ לעזור לכולם, עוזר לשכנים, לשכנות, לכולם. הכל, מנקה את המדרגות, המעלית, מחליף מנורות, צובע, הכל.
אבל אבא שלו מגיע מעבודה, זורק עליו דברים, לך מפה, מקלל אותו, מגדף אותו. אבא שלו אומר, נתתי לך כסף, קנית לך אוטו, לך מפה, אני לא מכיר בך בכלל. ואחד שהוא גואל לכולם. מי יותר גרוע? הראשון הרבה יותר גרוע. לכולם אתה נחמד ועל אבא שלך אתה כופר בו ויורק עליו. אני פעם נתתי משל, שני ילדים בשכונה, אחים, יש אחד גר לידם שכן, והם לא יודעים שזה אבא הביולוגי שלהם. הוא עבר לגור לידם לראות את הבנים שלו. האמא לא אומרת להם מי האבא. אז הוא מסכן, הוא הלך לגור בבניין כדי לראות איך הילדים שלו גדלים. הוא לא יכול להגיד להם. בקיצור, הם לא יודע מה, הילדים האלה, האבא הזה לא מצא חן בעיניהם. מתלבש שונה, מדבר קצת שונה, צחקו קצת על הפרצוף שלו, אז כל יום הם מבזים אותו. זורקים עליו אבנים, ביצים, דופקים לו בדלת ומתחבים. איך אומרים? מתעללים בו. יום אחד, אחד מהם גילה שזה האבא שלו הביולוגי. שני עוד לא יודע. ועכשיו למחרת, עוד פעם שניהם הולכים, זורקים ביצים על הדלת, מקללים אותו, בועטים בדלת, עושים לו שריטות על המכונית. עכשיו, עד אתמול, שניהם היו שווים. שני אנשים גואליים שמתנכלים לשכן. עכשיו אחד מהם הבין שהשכן זה לא שכן, זה אבא שלך. והוא ממשיך כרגיל. מי מבין השניים הוא הרבה הרבה יותר רשע? זה שיודע שזה אבא שלו ומתכחש אליו, אף על פי שהוא נחמד לכל השאר השכנים, או זה שאין לו מושג. אז מה, איך אפשר להגיד על חילוני שהוא בן אדם טוב? איך אפשר? זה הרב אביגדור מילר שואל את השאלה הזאת. מי יכול להוציא על השפתיים שלו כזה משפט? זה מרד בהשם. ברגע שאתה אומר על אחד כמו בנט, או לפיד, או ליברמן, או כל מיני כאלה אנשים, אתה אומר להם הוא בן אדם טוב, הוא לא דתי, אבל הוא בן אדם טוב, אתה מכריז מלחמה על הקדוש ברוך הוא. כי דוד המלך כבר אמר לנו, משנאך השם אשנא. מי ששונא אותך, אני שונא אותו. לא יכול להיות שאני אוהב את מי ששונא את אבא שלי, ונלחם בו ומורד בו. לא יכול להיות, אם אני רץ לחבק אותו, זה מעיד שאני בעצמי שונא את אבא שלי. אם מישהו רק יצייץ נגד אבא שלי, אני מתלהט כמו פנחס הקנאי. מוכן למות בשבילו. למה? כי אני אוהב את אבא. פשוט. אז ברגע שאתה בא למחלל שבת, ואתה אומר לו, אתה צדיק, אין כמוך, הלוואי שהרבה דתיים יהיו כמוך. אף על פי שבהתנהגות הכללית שלו יש מקום לשבח. תראו באורחות צדיקים, פרק 24, חנופה. מי שעושה כזה דבר לא מקבל פני שכינה. כתוב, עוזבי תורה יעללו רשע. יש פסוק. עם פסוקים אי אפשר להתווכח. עוזבי תורה יעללו רשע. בן אדם שמעלל את הרשע, אפשר לשים עליו חותמת. זה בן אדם שעזב את התורה. תורה היא כלום בשבילו. כי אם הוא היה באמת מכבד את התורה ואת הקדוש ברוך הוא, בחיים לא יכול היה לשבח את מי שעושה הפוך מהשם. כל דבר נגד השם. מלבד אלה שהם מסכנים, גדלו כגויים בסיביר, באמריקה, לא יודע, בקיבוצים, שאלה באמת תינוקות שנשבו, לא שמעו, לא ראו, לא כלום, בסדר. אלה, איך אומרים, צריכים ללמד עליהם זכות, מסכנים. למרות שלפי שיטת רש"י, גם האנשים האלה הם לא תינוקות שנשבו. אפילו גדלו בלי תורה, גדלו כגויים, הכל. מספיק שהם יודעים שלעולם הזה יש בורא, והם שמרו שיש כזה דבר תורה לעם ישראל, רק שמרו שהיהודים טוענים שהם קיבלו תורה מבורא עולם, ורק שמרו שיש יום אחד בשבוע מיוחד שנקרא שבת, זהו. ברגע שהם יודעים, יש השם, יש תורה ויש שבת, אף על פי שהם לא יודעים אף הלכה, לא יודעים כלום ולא היו בישיבה ושום דבר, רק יודעים, יש השם, יש תורה ויש יום מיוחד שזה שבת, והרבה אלפים של אנשים חיים לפי הדברים האלה, כבר הם לא תינוקות שנשבו, כי היה עליהם חובה לבוא ולברר. כמו מיליון אחרים שבאו לברר וחזרו בתשובה. יש הרבה בעלי תשובה, לפני שהם חזרו בתשובה, הם לא ידעו כלום. בחיים שלהם לא פתחו ספר. שמעו דרשה בדיסק, או ראו איזה בן דוד שחזר והתחיל לדבר איתם, והם גם כן חזרו. באו לברר וחזרו. והשניים לא באו לברר. והרי יש לנו כלל בתלמוד, שגגת תלמוד עולה זדון.
מי שעושה שגגות, עושה עבירות בשוגג, אבל זה נובע מזה שהוא לא בא ללמוד תורה. אמרו לו, בוא ללמוד, יש דף, יש דף יומי, יש שיעור הלכות, יש דרשן, יש מוסר, הוא לא רוצה לבוא. עזבו אותי, יש כדורגל, עזבו אותי עכשיו. אז כיוון ששנים הוא לא בא ללמוד, אז הוא עושה עבירות בשוגג, הוא לא יודע שאסור לחבס בשבת. אז כל פעם מחבס, הוא אפילו לא ידע, הוא לא מדליק אש בשבת. הוא מסורתי, הוא לא נוסע באוטו, לא מדליק טלוויזיה ולא מדליק אש. אבל מה כן? תופר, כותב, משחק, שולח טקסטים בטלפון, כי הוא לא ידע שזה אסור. יום אחד הוא מגיע לשמיים, אומרים לו, כל העבירות שלך הם במזיד. למה? אני לא ידעתי שזה אסור, הרי השם חוקר כליות ולב. מה, אתה לא יודע שאני לא ידעתי שאסור לחבס כתם על העניבה? שנזל לי איזה קצת שמן על העניבה, הרטבתי את המגבת וניקיתי אותו לפני שהתייבש, שלא יהיה כתם. אני לא ידעתי בחיים שלי שזה עבירה. מה, אם אני הייתי יודע שזה חילול שבת, אני הייתי מחלל? אני שומר שבת, אני לא נוסע באוטו, לא מדליק חשמל, אז לא, אני לא מאשן בשבת, אז למה אתם מאשימים אותי על מזיד? 20 שנה אתה שומר שבת ולא ידעת שאסור לחבס בשבת? מה זה, בגלל שאתה מטומטם? לא, אתה חכם מאוד בהרבה דברים אחרים. בעבודה שלך אתה סלזמן הכי גדול שיש. בבית חולים אתה דוקטור הכי טוב שיש. בחיים אתה מבין בכל דבר. למה אתה לא מבין בזה? כי לא באת ללמוד. מי שלא בא ללמוד, הרי כתוב והגית בם יומם ולילה. מי שלא בא ללמוד, כל העבירות שלו נהפכות למזיד. אם למד, למד, השקיע, כל דקה פנויה, ועדיין יש, הרי התורה רחבה מיני ימי, אי אפשר שאדם ידע את כל התורה, בסדר. אז למד, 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 ופה עשה בשוגג, פה זה, פה הסתפק, פה לא ידע, פה בטעות. זה ברור, זה הקדוש ברוך הוא מבין, זה בשוגג, והוא יעשה תשובה, וימחל לו יחסית בקלות. אבל מי שעושה עבירות בשוגג, בגלל שהוא לא בא ללמוד, הכל מזיד. והמזיד זה הבדל גדול מאוד. תסתכלו, לפי גודל העונש יודעים מה גודל האבון. אם העונש של מחלל שבת הרבה יותר גרוע מהעונש של רוצח, מה זה אומר לכם? מה זה אומר לכם? אם הקדוש ברוך הוא החליט לתת לאדם שיחלל שבת עונש סקילה וקרת, לרוצח אין קרת, סייף, זה גם העונש מוות, אבל הרבה יותר קל. זה שנייה ונגמר, נגמר, לא מרגיש כלום, ועוד נותנים לו לשתות יין. מה זה סברי מרנן שאנחנו אומרים בקידוש? לפני שהיום מכריזים את הפסק דין של הבן אדם, אחרי שסנדרין חקרו ודרשו, שמעו את העדויות עליו, אז עכשיו אומרים, סברי מרנן, מה סוברים החכמים? הם היו עונים לו עלינו למוות, ואז היו מכינים מראש כוס יין עם כל השמרים, 50% אלכוהול, במכה היה שותה את זה, כבר היה בעולם אחר, הוא בכלל לא יודע מה קורה, לוקחים אותו והורגים אותו בשנייה בסייף. זהו. אבל חילול שבת זה הרבה יותר גרוע. קודם כל יש בושה גדולה. מלבישים אותו באיזה בגד ולוקחים אותו תהלוכה והילדים שלו ואשתו עומדים ובוכים וצועקים וצריחות והתעלפויות. אבא וזה ופה ובושה נוראית. וכל החכמים והסבא הצדיק שלו מתימן או ממרוקו עומד שם ובוכה והילדים שלו צורחים. נורא והיום וזה עד שזה גורה ולוקחים אותו לגבעה להר. והם אחר כך זורקים אותו משם, מעיפים עליו סלע ענק, מועכים אותו, ואם הוא לא מת עדיין, זורקים לו אבנים על הראש, אתם יודעים מה זה? אז פעם שאל אותי איזה חילוני, מה, עשו כזה דבר? אמרתי לו, כנראה שמעולם לא עשו כזה דבר. גמרא בעצמה אומרת, בית דין קטלני הוציאו להורג פעם ב-70 שנה. עשו הכל כדי למצוא איזו סתירה בעדים, כדי לשלוח אותו, לך הביתה שהשם כבר יטפל בך. אנחנו לא רוצים להוציא להורג. אז הוא שואל אותי, אז בשביל מה לבזבז כל כך הרבה בגמרא, ברמב"ם, בשולחן ערוך, כל הדרשנים, חלל שבת, חלל שבת, אם בפועל אתה בעצמך מודה שכמעט אף פעם לא הוציאו בן אדם מחלל שבת בסקילה להורג. שאלה חכמה או שאלה טיפשית? אין שאלה יותר טיפשית מזאת, לא תמצא. אז אני אמרתי לו, חכם שכמוך, במרכאות כפולות. אמרתי לו, איך אתה יכול להסתכל על עצמך במראה, ביודעין שזה מה שבורא עולם אמר שצריכים לעשות לך? יעשו או לא, זה לא רלוונטי בכלל.
עצם זה שבורא עולם אמר שלאדם כמוך מגיע שיפוצצו לו את הראש עם אבנים, לא ישאירו ממנו זכר, ושכתוב עליו שנחרטה הנפש שלו לעד ולעולמי עולמים, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. עצם זה שעליך יש 12 פעמים בתורה מה שמגיע לך. עצם זה שראית צלופחת חילל שבת הראשון בהיסטוריה, השם אמר למשה תוציא אותו להורג, והוא התכוון לשם שמיים. לא בשביל הסיגריה שלו, או לנסוע באוטו לים. הוא רצה לשמש דוגמה, תראו מה הסוף של מחללי שבת, הנה אני מקריב את עצמי. והשם אמר לו, אף על פי כן, שהוא התכוון לטוב, תוציא אותו להורג למען יראו ויראו, שידעו כולם מה זה מחלל שבת. אז עצם זה שכתוב עליך כזה דבר, לא יעשו לך, בסדר, לא יעשו לך. אבל עצם שאתה קורא על זה שככה השם אמר שמגיע לאדם כמוך נחמד, חבר'ה מה, נותן צדקה, בא לבית כנסת, עם אוטו, אבל בא. עצם זה שהשם אמר כזה דבר, איך זה נותן לך מנוחה? אני צריך להשתגע רק מהידיעה הזאת. הוא הסכים, הוא אומר, אתה צודק, זה באמת מזעזע. אז עצם זה שאתה רואה, ודרך אגב, מה שלא עושים פה, זה לא אומר שאתה נפטרת מהעונש, בעולם הבא מיישמים את כל הסקילות. אי אפשר להימלט מכלום, כזו כל האומר, הקדוש ברוך הוא וטרן, יוותרו מאב. אין כזה דבר, אין אצל הקדוש ברוך הוא לוותר על שום עבירה, אפילו על מים אחרונים דנים אותך. שואלים, מה, בן אדם מחלל שבת, עכשיו הוא אוכל בשולחן שבת, הוא לא מברך מלכתחילה, לא המוציא, לא סנטילה, לא מברך המוציא, לא מברך ברכת המזון, כל הסעודה מדבר דברי ליצנות, משחק בטלפון בשבת, אוכל דברים לא כשרים, בסוף ישאלו אותו למה לא עשית מים אחרונים, אז זה בדיחה? זה לא בדיחה. ישאלו אותו על ברכת המזון ועל המוציא ועל האוכל הלא כשר ועל הדברי ליצנות ושלא היה דברי תורה בסעודה, וגם על מים אחרונים הוא יקבל עונש. פעם אחד שאל, מה עכשיו יגידו לבן גוריון שנתן ליצחק רבין פקודה לירות על אלטלנה? באה לכאן ספינה עם נשק, היו שם 16 יהודים. מביאים נשק כדי ללחם בבריטים, בערבים פה ששותים לנו את הדם. אבל היה פוליטיקות, אצל, לחי, הגנה, פוליטיקות כמו היום. אחד מתהפך על השני, אחד מכשיל את השני. ברגעים הכי קריטיים של האומה שנלחמים על המולדת, כל אחד רוצה לגנוב את היוקרה. במקום לשתף פעולה, הוא רוצה לקבור את ההוא. כולנו לאותה מטרה. שואל רבין את בן גוריון, מה לעשות? אומר, תראה עליהם. רבין כותב בספרות, אתם יכולים לקרוא, אני בעצמי, בטיפשותי הרבה, פעם הייתי מבזבז את הזמן שלי לספרי טיפלות האלה, שהייתי נער. רבין כותב, כשהייתי שגריר ישראל בוושינגטון, שאלו אותי שם, אמריקאים, האם יש בך חרטה על זה שאתה בתור גנרל יהודי ירית על אלטלנה, על אונייה, והרקת 16 יהודים? עניתי, אין בי שום חרטה. הזקן נתן פקודה, ואני כמפקד בשטח ביצעתי את הפקודה. מה היה סופו? שיבוא אחד באותו דבר מידה כנגד מידה, יירה בו, ובשום פנים ואופן לא מביע שום חרטה. שמו אותו בצינוק וסגרו אותו ולא רואה אור יום, ולעולם, אומר, לא רק שאני לא מתחרט, הייתי צריך להרוג גם את פרס. זה נבלה וזה טריפה. אומרים לו, תראה, אם אתה תביע חרטה, יום אחד עוד יכננו אותך אולי. פה אין לך סיכוי, אתה 70 שנה תהיה בכלא, תמות בכלא. עד היום, 30 שנה, לא מביע שום חרטה. ככה זה, מידה כנגד מידה. אם רבין היה מביע חרטה, גם יגאל עמיר היה מביע חרטה. עכשיו שהוא לא הביע חרדה שהרג 16 מסכנים שנלחמו עבור המולדת, זה לא מזיז לו. הקדוש ברוך הוא מקשה את ליבו של יגאל עמיר שלא יביע חרטה. לא שהיו נותנים לו לצאת אם הוא היה מביע חרטה, כן. פה תרצח מחבלים, אחרי 1,000 שנה לא ייתנו לך לצאת. תרצח יהודי אחרי שנתיים אתה בחוץ. הכל פה הפוך הרי. הנה עכשיו ירו במחבל הזה על הרצפה, שהוא ניסה לקום, לוקחים אותם לחקירה. מדינה כזאת של חכמי חלם פה. אבל מה הנקודה? הנקודה שאני מראה פה, רבותיי,
שאחד שאל, מה אתה שואל, הרי כתוב בשמיים, שאלה ראשונה בשמיים, האם קבעת עיתים לתורה? שאלה שנייה, האם נסעת ונתת באמונה? שאלה שלישית, האם ציפית לישועה? זה שואלים את כולם. אחר כך יורדים לדקויות. למה לא למדת, למה לא השקעת, למה לא נתת צדקה, כל אחד לפי התיקון שלו. אבל השלוש שאלות האלה זה נוגע לכל גבר ולכל אישה יהודים. באשר הם שם, איפה שלא יהיו. האם למדת כל יום תורה? גם אישה צריכה לדעת הלכות, זה מה, היא לא תדע חומש, לא תדע הלכות, לא תדע נידה. היא צריכה לדעת. שאלה שנייה, האם היית איש ישר? כסף זה כסף, הלוואה משלם בזמן, לא לוקח ריבית מיהודים, לא גוזל, לא מרמה, לא מוכר סחורה גנובה, לא עושה כל מיני שטיקים. האם היית ישר או כל כולך הונאות וכזב? בעיה רצינית של הרבה מהאנשים פה. והשאלה השלישית, האם ציפית לישועה? יש אנשים מתפללים שלא יבוא המשיח. מה הם יעשו עם כל הבניינים שלהם באמריקה? יצטרכו לוותר על הכל ולבוא לגור פה איזו דירה קטנטנה בבני ברק? זה יכול לקחת כמה שנים עד שיבנו את בית המקדש. מה, הוא יעזוב את האחוזה שלו בהמפטונס, או בגרטנק, או בבברלי-איז, בית של 70 מיליון דולר, יבוא לגור כאן באיזו דירה קטנה בבני ברק או בחולון? מה? אז מה הוא יעשה? הוא ישלח מיליון דולר תרומה. ככה הרי הם פותרים את כל הבעיות בחיים. תרומה. לא מקבלים את האלה שלו מהישיבה? תרומה. רוצים לזרוק אותו? תרומה. בתרומה, בעל המאה ובעל הדעה, אמרתי לכם. בקיצור רבותיי, ובזה סיימנו, שואלים, אז מה אתה נותן, מה שייך לשאול את בן גוריון אם הוא קבע איתים לתורה? תשאל אותו, למה רצחת? תשאל אותו, למה דברים אחרים? מה אתה שואל אותו אם הוא לא למד תורה? מה, הוא חרדי? הוא קומוניסט. דרך אגב, הלוואי, הלוואי שהרבה דתיים היו כמו בן גוריון בדת. אמנם הוא לא שמר מצוות, אבל בהשקפה יש רעיון של 40 דקות איתו. תקשיבו לרעיון. הוא הרבה יותר דתי מבנט, והרבה יותר דתי מכל הדתילונים הארורים שיושבים פה בכנסת, אחד יותר רשע מהשני. הוא היה הרבה יותר דתי מהם ואוהב השם גם. שואל אותו המנחה, האם אתה חושב שעצם הגעתנו לארץ פה היא מכורח עליון, או שזה בזכותנו? תראו את השמאלנים של פעם, איזה שאלות הם שאלו. אומר לו בן גוריון, ודאי שזה בכוח עליון. בלי בורא עולם שום דבר לא יכול להיות. הוא הביא אותנו לפה והוא שומר עלינו, ובלעדיו לא היה שום דבר. אחר כך הוא שאל אותו על הערבים, אמר, אין איתם שום פשרות, אין להם תפקיד פה. הארץ שייכת לנו, בורא עולם נתן לנו. שהוא עמד באום, איזה ספר הוא החזיק ביד? תנ"ך. זאת אומרת, זה שהוא לא אכל כשר וחילל שבת, הכל אמת. אבל כשדיברת איתו על הדת, חד וחלק, מאמין בבורא עולם, מאמין שהתורה ממנו, והרבה דברים אחרים. תראו את זה ברעיונו, אל תאמינו לי. והוא נחשב לרשע ענק, גדול, רשע גדול. אז מה יהיה עם אלה בנט וכל אלה, אלה פי מיליארד יותר גרועים ממנו, עם הכיפונת הקטנה שלהם על הראש. אידיאולוגיה של לא יודע מה יש להם. של הרשעים אחרי, של יוונים, יוונים זה בושה ליוונים. אני אומר, על מה חוגגים חנוכה? כולם כמעט נהיו יוונים פה היום. כולם מכורים לספורט ולבגדים ולשעונים ולבגדים ולנעליים ומכוניות, והכל זה תרבות יוון. אפילו דתיים, מה זה לא תרבות יוון? כל הספורט הזאת, כל השטויות האלה, שחקן הזה, הוא נפצע, זה ישחק, זה לא ישחק, נבחרת ישראל, מה זה השטויות האלה? צבא, כוחי ועוצם ידי, מה זה לא תרבות יוון? חיל האוויר הכי טוב בעולם, זה לא תרבות יוון? פוליטיקאים נוכלים, אחד יותר נוכל מהשני, זה לא תרבות יוון? האבקות, אגרוף, ג'ודו, קראטה, זה לא תרבות יוון? מה זה ספורט? ספרטה. כולם פה יוונים. אז על מה אתה חוגג חנוכה? אני ראיתי דבר מזעזע השבוע. יש קבוצת כדורסל מכבי תל אביב. על שם מי הם נקראים? על שם יהודה המכבי, על המכבים. מה זה מכבי? מי כמוך באלים השם? מם, חף, בית, יוד. מכבי. למה קראו להם המכבים? מה זה המכבי? זה ראשי תיבות. הם חרטו על דגלם את הפסוק. מי כמוך באלים השם? אז עכשיו מילא כל הקבוצת כדורסל, אחד שם לא יהודי כמעט. כולם אמריקאים גויים. אבל כזה דבר עוד לא ראיתי. אני הבנתי שיש להם מאמן יווני.
והשבוע הם היו באיזה משחק, ומדליקים נרות, שמעון מזרחי, הגאון הזה, מדליק נרות, מברך, ולמי הוא נותן להדליק את נרות חנוכה? ליוונים. מאלה ראיתי הרבה מטומטמים בחיים, אבל כזה מטומטם עוד לא ראיתי, וזה עוד עורך דין. למי הוא נותן? אחר כך הביא איזה אמריקאי גוי, גם כן 7 מטר גובה, גם מדליק. אני שואל, תגידו לי, אתם חשבתם פעם על מה חילונים מדליקים חנוכיה? יש בדיחה יותר עצובה מזאת? מה זה החנוכה הזאת? ניצחון המעט החרדים נגד הרשעים המתייוונים שנהיו כמו גויים. ניצחון החרדים על החילונים, זה חנוכה. במילים פשוטות. היו כולם מתייוונים, כולם נהיו גויים, כולם הלכו לאצטדיונים, עזבו את הישיבות, חרטו על הקרן של הבהמה שלהם, אין לנו חלק באלוהי ישראל, ונשארו כמה מאות צדיקים שהיו מוכנים למות עבור השם, והשם עשה להם נס, והם גירשו את היוונים והמתייוונים והכל, וחיו את התורה ואת בית המקדש. זה חנוכה! אז מי מדליק פה נרות? המתייוונים הכי גדולים בהיסטוריה. מה אתה מברך ברכות? הכל ברכות לבטלה, אתה היווני הכי גדול שיש. המתייוונים של פעם ילדים ליד בנט, או לפיד, או כל שאר הליצנים האלה. זה נורא והיום מה שקורה פה. אתם מבינים מה מדובר פה? זה כמו אחד שבהזכרה של אבא שלו יעשה דיסקו ויביא רקדניות חשופות לרקוד לו על הקבר. יגידו לו, מה אתה משוגע? זה בן אדם משוגע, זה הכניס אותו לבית משוגעים. זה אפילו לא פושע, זה משוגע, תכניס אותו לאברבנל. למה? בלוויה, בהזכרה של אבא שלו, ב-30, הוא הביא רקדניות מרוסיה, שירקדו שם בבית קברות מסביב לקבר. זה משוגע זה. אף אחד לא יגיד עליו שהוא רשע. יגידו, עזוב, הוא לא נורמלי. זה לא יכול להיות שהוא שפוי. זה רשעים לא עושים כאלה דברים. קצת להלכה שזה צריך להדליש. שלונים, זה הבעיה. עושים דברים, גם את זה הם לא יעשו, אז... אני מבטיח לך דבר אחד. אם חילוני לא ידליק חנוכיה, ובשמיים ישאלו אותו למה לא ידלק את החנוכיה, ויגיד איך אני אדליק, מה אני צבוע? הרי אני אבא של המתייוונים. אני מבטיח לך שהוא יקבל על זה שכר, לא עונש. זה אני מבטיח לך. הבנת? זה גם דעתי לגבי אישה שמדליקה נרות שבת, שנים, והיא ממשיכה לחלל שבת. מילא בתור מתחילה, אז זה טוב, נותנים לה מוטיבציה, תתחיל עם נרות שבת, ולאט לאט תעלי ותתחזקי. אבל היא כבר 3 שנים מדליקה, מברכת להדליק נר של שבת, ונכנסת לאוטו ונוסעת ומדליקה ומעשנת. אז אני אומר, בהתחלה, זה טוב, חודש, חודשיים, 3. 3 שנים את מדליקה נרות וממשיכה לחלל שבת, יש צביעות יותר גדולה מזאת? את מכריזה שאת מקבלת על עצמך את קדושת השבת ורומסת אותה בשיטה כל שבת? יש יותר צביעות מזאת? אני דעתי. אתם לא חייבים לקבל את דעתי. דעתי האישית שיתקבל על זה עונש. ודאי, לי זה ברור ופשוט, אני גם מוכן לשים על זה כסף. כי הקדוש ברוך הוא לא סובל נוכלים ושקרנים, דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי. מה אתה בא מצעיר לי שאתה מקבל את קדושת השבת ושלוש שנים רומס אותה דקה אחרי? מה אתה עושה לי קידוש יום שישי ביודעין שאתה עוד שנייה נכנס לאוטו ונוסע לחבר'ה או לדיסקוטק? לא יודע. אני ודאי לא פוסק, אז מה שאני אומר זה רק בגדר לשמוע. אם אתם רוצים לקיים, קודם כל תקבלו אישור מחכם, תגידו שככה אני אמרתי, ונראה מה הוא אומר. אם החכם יגיד כמוני, ישמע לו, אם לא, אז תשכח מה אמרתי. אני רק אומר דברים כדי לגרות את השכל, להבין כמה מצבנו אנוש. לא בא ללמד הלכות פה. רק הנקודה רק שאנשים לא חושבים. מדליק, מביא את האמריקאי הגוי הזה שידליק, מביא את היווני שלהם, אפילו לא יודעים מה הם עושים. הוא לא מבין מה זה, תשאל אותו את העורך דין הזה, תגיד, מה עשית עכשיו, אתה יודע? אין לו מושג. הוא אפילו לא מקשיב למילים, שעשה ניסים לאבותינו בימים, הוא לא מבין מה הוא אומר. וזה עוד עורך דין, זה לא איזה עם הארץ, כן? הוא יודע קצת, למד קצת בחיים משהו. בקיצור, רבותיי, אנחנו סיימנו להיום. שאלה? שאלה, נו, בכבוד. אתה יודע, שאלה זה עוד חצי שעה, ועוד חצי שעה. בכבוד, נו. דיברנו. כן. הנושא של תינוק שנשבע, אז ראיתי את הרמב״ם. הרמב״ם מדבר על זה שבאמת
הוא דיבר על... על הקראים, על הקראים. ומזה כולם לומדים, שהוא כתב שם גם שהבנים שלהם גידלו אותם על טעותם של אביהם, אז אין שום בעיה ממש. כן. הרמב״ם אומר את זה בצורה מאוד מפורשת. אז האם באמת זה המצב? יש רמב״מים אחרים שמשם לא משמע ככה. זה נכון, לגבי הקראים ככה הוא אומר. לא, היום, תכלס. היום אין אנשים כמו קראים, אתה יודע מה זה קראים? הם נולדו כבר לדת אחרת, הם לא מאמינים בתורה שבעל פה, הם רק מאמינים במה שכתוב בחומש, מפרשים את זה מילולית. אין, חלק, רוב גדול שלהם הם לא יהודים בכלל היום. נו, אז על אחת כמה וכמה. זה היה רפורמה של אז, לא? הרב, אז על אחת כמה וכמה, אנשים שגדלים... הרפורמים פי אלף יותר גרועים מהקראים. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. הקראים הם פשוט שוטים. מה פירוש שוטים? אי אפשר הרי לקיים מצווה אחת מהתורה ללא תורה שבעל פה. יש תרי"ג מצוות, אין הוראה אחת בתורה שבכתב איך לשמור אותם. אין. אתה לא יודע איפה חותכים בברית מילה, אתה לא יודע מה זה מלאכה בשבת, אתה לא יודע מה זה לא תבשל גדי בחלב אמו, אתה לא יודע כלום. הדרך היחידה לשמור מצוות זה אך ורק בתורה שבעל פה. כל היהדות זה תורה שבעל פה. אפילו לא אחוז מנה זה תורה שבכתב. אם עכשיו היית מבטל חלילה התורה שבכתב, היינו עוד יודעים מה צריכים לעשות, וממשיכים להנחיל את זה. אבל אם אתה תבטל את התורה שבעל פה, דור אחד לא יישאר יהודי אחד בעולם. כל היהדות תזכור, זה הכל תורה שבעל פה, וזה כבר כתוב מפורש בתורה, אלה התורות והחוקים והמשפטים אשר שמתי ביד משה בהר סיני. וגם כמה פעמים כתוב בתורה, עשה כאשר הראתיך בהר. שרד שהקדוש ברוך הוא אומר למשה לעשות דברים שלא כתובים בתורה, שזה מפורש, הוא יראה לו כמו סרט, איך לעשות, המנורה ועוד כמה דברים. זאת אומרת, הוא אומר לו, תעשה כמו שהראיתי לך, אז למה זה לא כתוב בתורה? מה, הכל כתוב בתורה? אפילו לא אחוז לא כתוב בתורה. הרוב זה בעל פה, זה עבר מדור לדור, מאב לבן, איך יודעים? אתה יודע מה זה להכין תפילין? אתה יודע איזה עבודה זאת? שנה רק את הבתים, עבודת יד ושין ככה וגרד מסביב ובתים ושלא יהיה חורים. מה זה עבודה? עכשיו פרט אחד עשית לא קשורה, פסלת את התפילין. פסלת אותם. שנה עבודה, הכינו וזה, רק נפסלו התפילין. הדבק עלה יותר מדי, כל מיני בעיות. אז עכשיו אני שואל אותך, תראה לי בתורה שבכתב איפה כתוב כל ההלכות איך מכינים בתים של תפילין. הרי פרט אחד לא עשית נכון מתוך אלף, התפילים פסולות בדיעבד אפילו. פסול, ברכות לבטלה. איפה זה כתוב בתורה שבכתב? איך היינו אמורים לדעת איך להכין בתי תפילין? הרי יש שם אלף הוראות. אם אני אראה לך את הרשימת הידורים שיש בתפילין שאני מביא, אני מביא תפילין הכי טובות בעולם, אי אפשר להגיע לרמה יותר גבוהה מזאת. עם כל ההידורים שקיימים, זה גם יקר, יחסית לחנות זה עדיין הרבה יותר זול. אם תראה את הרשימה של ההידורים, אף אחד כמעט לא מבין מה הם בכלל. לצאת לכל השיטות ומשהו מביל. זה רק ההידורים. עכשיו תסתכל על כל ההלכות בתפילין, והפרשיות, ואיך כותבים, ומה, ומי צריך להיות הסופר, ומה קורה עם חלילה אות נגע באות, מתי מותר לתקן, מתי אסור. אתה יודע כמה שנים צריך ללמוד את כל ההלכות האלה. יש אנשים 20 שנה מתעסקים בזה ועדיין מגלים דברים חדשים. אני נתקל בזה. אני בא, יושב אנשים, דיינים, אנשים שמתעסקים בזה שנים, אומרים, וואו, איך לא ראיתי את הקף החיים הזה, וואו, איך לא ראיתי את זה, זה, בוא. יש בזה אין סוף. אז איפה כל זה? מה? זה לא כתוב בתורה שבכתב. אז הקראים הם סתם שוטים, ליצנים. באו, התעלמו מכל העיקר, והתעסקו רק בתורה שבכתב, ואי אפשר לשמור אף מצווה. והם דרך אגב, הם גם נוכלים. כי למה הם באמת... הרי כתוב, מה הם עושים? הם תולים את הטלית על הקיר. כי כתוב, וראיתם אותו. נכון? אז הם תולים את זה על הקיר. אבל מי גילה להם איך עושים טלית? איך הם יודעים איך קושרים את החוטים, ממה עושים את החוטים? זה הכל תורה שבעל פה. אז הם בוחרים מה שכן נוח להם. חלק מהם מניחים תפילין. מאיפה הם יודעים מה זה תפילין? הרי בתורה שבכתב לא כתוב מה זה תפילין. אין את המילה תפילין. כתוב, היה לאות על ידיך, זהו. לא כתוב איזה אות. שים שעון. שים שעון, שים פרצוף של בנט, ככה על הזה. והיה לראות על ידיך עם הכיפלה שלו, עם השקל על הראש. מי אמר לך איזה אות? כל אחד ימציא לעצמו אות. הוא מלטמת בשר אורלתכם. אף אחד לא ידע מה זה אורלה. בלי תורה שבעל פה אף אחד לא ידע איפה למול.
כל אחד היה מציע מקום אחר. אז הקראים הם סתם טועים ואין להם מושג, אבל הרפורמים הם הפושעים הכי גדולים באנושות. הם רשעים, ארורים, רעים, שקרנים, נוכלים, שונאי השם. הם חרטו על דגלם לשנות לגמרי תורת השם. הם רוצים לחתן גברים עם גברים, זה הקראים לא עושים. הם רואים מה שכתוב בתורה שבכתב, הם לא עושים. הם עושים הכל ביודעין שזה כתוב בתורה שבכתב, והם מורדים דווקא לשנות התורה. לחתן יהודים עם גויים, ולחתן גבר עם גבר, ועוד מעט הם גם מחתנים אנשים עם כלבים כבר. באמריקה הם כבר מחתנים אנשים עם בהמות. כן, והם עושים בר מצווה לכלב ושמים לו תפילין על הראש, שהם רשעים ירכב. לוקחים תפילין של $2,000, שמים לכלב כזה פודל על הראש, ואתה צריך לראות את המטומטמים האלה מסביבו, מה זה טוב? את אלה רוצה גדעון סער וחבריו להכניס פה לכותל. את הנבלות האלה, הבנת? מה? יפה, זה שמעת ממני. זה דבר שאני אדם לא הבנתי. הרי מה זה? הם הרי שונאים כל דבר שבקדושה. אתה רואה מה הם עושים? באים נשים, הנשים האלה שמו תפילין. כל הסיבה שהם שמו תפילין זה לעצבן את החרדים. הם לא מאמינים בכותל. תשאל אותם, הם לא מאמינים שהיה בית מקדש. הם לא מאמינים ביציאת מצרים, ורובם גם לא מאמינים שיש בורא לעולם. כל מה שהם עושים זה אך ורק לרמוס את התורה ולהילחם בחרדים וברבנים האורתודוקסים. זה דבר שלא נתפס. אבל דבר אחד לא מובן. הם עכשיו קוראים בתורה, נכון? עולה איזה רבנית עם חצאית מיני וטלטלים, והגיל באף. וידבר השם על משה למור. בא לך להקיש, אתה רואה אותם. ועכשיו שמע טוב. הרבנית שם זה קוריאנית גויה. קוריאנית גויה. לא התגיירה, שום דבר. כל הלהקה, מביאים להקה, אחד מנגן צ'לו, השני מנגן בכינור, אחד יש לו טופים, אחד צוצרות. הם בבניינים במנהטן, כל בניין 50-100 מיליון דולר. מה זה קבלת שבת? הופעה של ג'אז, כמו שאתה בא לבר במנהטן. טם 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 ככה, אחד עם אחד צוצרות. והרבנית הקוריאנית עם איזה טישו על הראש, תוקעת את זה ככה על הראש, והיא השפיח ציבור. על הניסים ועל הפורקן. אני אומר לך, זה ליצנים כאלה רשעים לא מצאת. אלה הרבה יותר גרועים מכולם. הרבה יותר גרועים מחילונים, מרוצחים, מנאצים, מקראים, ממה שאתה רק רוצה. אין יותר גרוע מהם. הם הפושעים הכי גדולים בכדור הארץ. ותראה איך הממשלה הארורה הזאת נלחמת לתת להם בתוך הכותל חלקה. והקטע הגדול, ביבי, הוא לא בדיוק איזה חרדי, אבל שנים הוא דחה אותם בקש. וכל הזמן צעקו עליו, אתה הורס את היחסים עם יהדות ארצות הברית. אני אומר לך, על כל 1,000 רפורמים, אולי 5 מהם יהודים לפי ההלכה. הם כבר 200 שנה מתחתנים עם גויים רצוף, כל דור ודור. מי ביניהם בכלל יהודי? כמעט שם כולם גויים. אז מה, זה יהדות ארצות הברית? זה ליצנים אלה, מה? תשים ביוטיוב, תראה נשים מתחתנות עם כלבים. אומר, would you marry her to be your wife? How, how? ככה הם עושים, אני לא מספר לך סיפורים, יש את הסרטונים האלה ביוטיוב. היא מתחתנת עם כלב. זה הרמה של יהדות ארצות הברית. כמובן, לא החרדים והחסידים, זה כבר עולם אחר, זה כמו פה. אני מדבר על אלה שנקראים רפורמים. הרב, אז אם אלה הפושעים, אז זה כביכול מה שאומר הרמב״ם רק בקיצוניות. אז אם הם פושעים... תראה, מי שנולד במקום שהוא אפילו לא יודע שהוא יהודי, הוא לא יודע, ככה חינכו אותו. הוא לא שמע בחיים שלו על תורה, על כלום. מה שההורים שלו, כמו נוצרים למשל, היום נוצרי שנולד, מלמדים אותו על יושקה וכל הדברים, ועל קריסמאוס. מה הוא מבין מהחיים שלו? אחד כזה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לו עונש אפילו. אז גם הילדים של הרפורמים. גם הרפורמים, אמרת לך, הם כולם גויים. זה לא מעניין אותנו מה יהיה איתם, הם כולם גויים, כמעט כולם גויים. זה לא משנה, מה... זה השם
גם אם ישמר, גם אם הרפורמי רוצה לחזור בתשובה, צריך לעשות לו גיור. אי אפשר לסמוך עליו. אז החילונים שנמצאים פה, אם הם חילונים, אם הם... אין כאן כמעט חילוני אחד שלא יודע שיש השם, ושיש תורה, ושיש שבת, ויש רבנים, ויש חרדים, ויש מיליון בעלי תשובה. וכל חילוני שנכנס ביוטיוב, יש רבנים בצד, כל דבר שאתה מכניס בחיפוש היום, מוציא לך דרשנים, הרב זמיר כהן, והרב פנגר, והרב ההוא, והרב הזה. אין כמעט חילוני שלא בא יום-יום במגע עם הדת. אני דעתי, אין כאן אפילו 1,000 תינוקות שנשבו בכל הארץ, זה דעתי. אז לא אליהם התכוון הרמב״ם? לא, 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 האבות, לא, חושים, נכון, הרמב״ם מדבר שהאבות עקרו את התורה שבעל פה, ואז כבר הם הנחילו לזה, והם לא שמעו בחיים שלהם, אלה שנולדו, זה לא היה כמו היום, יוטיוב וסרטונים וסושל מדיה ודיסקים בכל מקום, לא ידעו, הם חיים באיזה כפר, הם בחיים שלהם לא פגעו, לא פגשו חרדי, אתה יודע, יש סיפור שהיה בזמן הגאון מווילנה, המלך אמר לגאון מווילנה, אני רוצה לערוך עימות בין רב אורתודוקסי לרב קראי. עכשיו הגאון מווילנה, אמרתי לכם, הוא לא מבזבז דקה. אז הוא שלח את התלמיד שלו. אמר, לך אתה כבר תסתדר איתם. הגיע התלמיד שלו, אז עכשיו המלך אמר, אני מבקש להוריד את הנעליים בכניסה לחדר שלי. אז הקראי הוריד את הנעליים, וגם הרב האשכנזי החרדי הוריד את הנעליים, אבל לקח את הנעליים שהוא הוריד איתו בידיים, ונכנס לחדר של המלך, מחזיק את הנעליים שלו ביד. אז הקראי אומר לו, מה, אתה לא מתבייש להיכנס לפה עם הנעליים ביד לחדר של המלך? מה אתה פוחד שיגנבו לך את הנעליים המסריחות האלה שלך? ככה הוא אומר לו, לפני שהתחיל העימות. אז הוא ניצל את זה, אומר למלך, אדוני המלך, עוד מלכותו, תראה את החרדים האלה, איזה מעצבנים הם. הוא מחזיק את הנעליים שלו, כאילו שהמלך רוצה לגנוב לו את הנעליים האלה, made in China. אז המלך הופתע, כאילו רואה רב חשוב וזה, מחזיק את הנעליים. אומר לו, מחילה, אני באמת מופתע. מה אתה מחזיק פה את הנעליים? אתה פוחד שבאמת אנחנו נגנוב לך את הנעליים? חס ושלום, אדוני המלך, בך אני מעולם לא חשדתי ולא אחשוד, ולא באף אחד מאנשיך. אני חושד בו, בגנב הזה, שהוא יגנוב לי את הנעליים. אז הוא אומר לו, אני חסר לי נעליים, אני אגנוב את הנעליים המסריחות שלו, מה, הוא רציני? אז הוא אמר למלך, שמע, אדוני המלך, אני אספר לך סיפור, אתה תבין למה אני כל כך רגיש לנושא. לפני 3,300 שנה, היה אדם בשם משה רבנו, בן עמרם. הוא הלך עם הכבשים, ככה וזה, היה רועה צאן, פתאום בורא עולם התגלה אליו, אמר לו, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, קדוש הוא. נכון? אתה קראת את זה אצלך בכנסייה? אומר, כן, כולם יודעים את זה. זה הברנינג בוש. אומר, יפה. אומר, ומה אתה חושב קרה? אחרי שמשה הייתה לו ההתגלות, הוא הסתובב חזרה, בא לקחת את הנעליים, והרב הזה של הקראים בא וגנב לו את הנעליים. בגלל זה אני פוחד, מעשה אבות, סימן לבנים. אז הוא התחיל לצרוח, הוא שקרן. לא היה אז קראים לפני 3,300 שנה. אז הוא אמר לו, אתה שמעת, אדוני המלך? הם רק התחילו לפני 1,000 שנה. אז זה היה 800 שנה. לפני 200 שנה זה היה. הוא אמר לו, הם רק התחילו לפני 800 שנה, הוא בא להטיף לנו על דברים שקיבלנו בהר סיני לפני 3,100 שנה. והוא בעצמו מודה שהם רק התחילו מעל 2,000 שנה אחרינו. אז המלך אמר לו, נתן לך נוקאוט. נגמר העימות. הבנתם? זה תלמיד של הגאון. תאר לך אם הגאון היה הולך, מה היה נהיה שם. אבל זה הקראים, אתה מבין מה העניין? סתם, יום אחד החליטו, לא רוצים תורה שבעל פה. למה? חיים קלים. דרך אגב, הרבה פעמים באים אליי חילונים, אומרים לי, אני בתורה שבכתב מאוד מאמין ומכבד. מה שמפריע לי זה התורה שבעל פה, אתם הרבנים, הוספתם, שיפצתם, החמרתם. אז אני אומר לו, אתה שקרן. אם היית איש אמת, הייתי מתווכח איתך, אבל אתה שקרן, נגמר הוויכוח. למה? למה אני שקרן? מה, אתה לא מאמין שאני אוהב את התורה ואני מנשק אותה ואני מכבד אותה? מה, אין לי בעיה, אני יודע שהתורה מבורא עולם. אז אני אומר לו, איך אני יודע שאתה שקרן?
פשוט מאוד. אתה אומר שאתה מכבד ומאמין בתורה שבכתב, רק את התורה שבעל פה אתה לא מאמין, נכון? אז למה אתה מדליק אש בשבת? הרי זה פסוק מפורש בתורה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ומה כתוב ליד זה? שמי שידליק מות יומת ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. אז אתה רואה שאתה שקרן. אם באמת היית שומר את כל מה שכתוב בתורה שבכתב, הייתי מחזיק ממך איש אמת. טועה, אבל איש אמת. בוא אני עכשיו נראה לך מה היא האמת של התורה שבעל פה. שבע לך גם ימים ולילות. אבל עצם שאתה בא אומר לי, אני תורה שבכתב, אני שומר, אני מאמין, ואני מראה לך בשנייה 20-30 דברים שם שאתה לא שומר, סימן שאתה שקרן. אז למה לבזבז על שקרן כמוך את הזמן? הרי אתה לא מחפש אמת. הבנתם? פעם אחת שאל אותי, תגיד, זה שבן אדם מחלל שבת, למה אי אפשר לאכול אצלו בבית? מה, אין חילונים שמקפידים על כשר? מה, כל החילונים אוכלים טרף? ודאי שלא. לפחות חצי מהם אוכלים כשר. באים לחנות, קונים בשר כשר, קונים דגים כשרים, קונים גבינות כשרות. כן, לא אומר שלא. מה שאמת, אמת. אבל אי אפשר לסמוך על אף חילוני שיאכיל אותך כשר. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. אם על הנשמה שלו לא מזיז לו, וזה לא מפריע לו, שכתוב עליו בתורה שהוא יקרת לעד ולעולמי עולמים, שהוא רואה פסוק בתורה מה היה הסוף שלו בתור מחלל שבת, שהתורה קוראת לו גוי, מחלל שבת הרי הוא כגוי, זה כתוב 7 פעמים בשולחן ערוך, וכל כך הרבה הוא שומע שצועקים על זה ומדברים על זה, וזה לא מזיז לו, חוזר כרגיל לחלל שבת. משמע על הנשמה של עצמו לא אכפת לו בכלל. אתה מאמין שאכפת לו על הנשמה שלך? על עצמו לא אכפת לו, שיקרתו אותו לעד ולעולמי עולמים. אז מה גורם לך לחשוב שעליך יהיה אכפת לו? שהוא ימסור עליך נפש וישלם פי 3 על בשר כשר כדי להכיל אותך בשר מעודר. על עצמו לא אכפת לו. אז אדם כזה שמנסה כל יום להתאבד, הוא יכול להיות רופא? אדם שכל יום מנסה להרוג את עצמו ונכשל, אתה רוצה שהוא ינתח אותך? הוא יש לו ערך לחיים אחד כזה? אתה יודע, רצו לעשות חוק פה בארץ שהרופאים יוכלו לסיים חיים. זאת אומרת, מי שחולה סופני וסובל, שהרופאים יוכלו לנתק אותו מהמכשירים בלי לבקש רשות, ואם יתפסו אותם, יש להם חסינות. הם לא יחשבו כרוצחים. עמד ראש הרופאים חילוני אתאיסט גמור, ונלחם בהם וביטל את זה. לא חרדי, מילא חרדי ודאי, זה קדושת החיים. חילוני גמור, עמד ונלחם. אתה יודע מה היה הטענה שלו? טענה אמיתית. אמר, תפקיד רופאים זה להציל חיים. אם אנחנו נהיה גם מצילי חיים וגם מסיימי חיים, אף אחד לא יהיה לו יותר שום אמון בנו. אם ישמעו שאנחנו גם הורגים וגם מצילים באותו יום, במשך זמן מסוים, נאבד את כל הקרדיט שלנו בעיני הציבור. ואז אנשים לא יבואו לרופאים, יעדיפו להסתכן וימותו בבית. ואיך ששמעו את דבריו, ביטלו את הרעיון הטיפשי הזה. אתה הבנת? כל אדם והתפקיד שלו, מה? אתה בא להציל חיים, בסוף אתה הולך הורג חולים? אתה מבין? זה הנקודה, רבותיי. טוב, יש עוד הרבה מה לדבר, אבל יש לי עוד שבועיים פה. בואו נשאיר קצת ללילות הבאים. תודה רבה למארגנים של הערב הנחמד הזה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר.